טוב, סליחה. קודם כל זה באמת כיף ענק להיות פה. המון תודה לקרן שארגנה את כל הערב הזה ולראובן ובכלל לעבודה של מדברים פסיכדליה, שמעבר לפן החינוכי של הדבר, העניין הקהילתי אני חושב הוא אבן יסוד של כל קהילה פסיכדלית גם בארץ גם בעולם, וזה ממש חשוב שככה לאט לאט אנחנו הולכים ומתגבשים לנו. יש לנו משהו כמו שעה וקצת, ואני רוצה כבר לשתף את המסך ולהסביר. רק תגידו לי שאנחנו רואים אותו כמו שצריך. כן, רואים. כן, מעולה. עכשיו אני רק רוצה לראות שזה על פול סקרין. זה על פול סקרין? כן. אוקיי, אז אני רק רוצה ממש לוודא שאני יחד איתכם. אז לכן בואו תגידו לי אם זה עובר יפה בצורה חלקה. יופי, מעולה. טוב, אז הרעיון הוא כזה. אני אספר קצת על עצמי. אז אני איתמר כהן, אני פסיכולוג קליני, אני עובד במכון סגול לחקר המוח של בית החולים איכילוב באוניברסיטת תל אביב. אני עושה שם פוסט דוקטורט, ואנחנו ניגע קצת בפוסט דוקטורט שלי היום, אבל אולי רק במעט, כי לפי דעתי יש איזשהו ערך מוסף שאני כן רוצה לשים עליו דגש, וזה למעשה מנגנון הפעולה מאחורי פסיכדלים קלאסיים. וקראתי להרצאה גן עדן וגיהנום. למה עשיתי את זה? כי בדרך כלל, ואני מניח שאתם תסכימו איתי, אנחנו באיזשהו עולם שבו לפסיכדלים יש די הרבה הייפ, ואנחנו בדרך כלל שומעים על הדברים החיוביים ועל כמה שהם מדהימים וכמה שהם הדבר הבא בעולם הטיפול. עכשיו, בלי לבטל את הדבר הזה, אני רוצה, ואני חושב שאנחנו נהיה חכמים אם אנחנו נקבל איזושהי תמונה שהיא קצת יותר מאוזנת, וזה באמת שזה מסתדר די יפה, כי אותם מנגנוני פעולה שהופכים את החומרים הפסיכדליים הקלאסיים לגן עדן, אוקיי, ועל זה יש הרבה דיבור, למעשה אותו מנגנון פעולה גם אחראי לצדדים היותר מאתגרים, לחוויות היותר קשות תחת חומרים פסיכדליים קלאסיים ולסכנות שבהם, ובגלל זה החלטתי שאת השיחה שלנו אנחנו נקדיש לשני הצדדים, גם לצד של הגן עדן וגם לצד של הגיהנום, כי לשניהם בעצם אותו מנגנון פעולה משותף. אז לפני שרגע נעשה איזשהו סדר על מה אנחנו הולכים לדבר היום, אני רוצה שבאמת נתרכז רגע בבחור הזה שאתם רואים פה. חלקכם אולי מכירים, מזהים מהתמונה, זה אלדוס הקסלי, אוקיי? אחד מהאינטלקטואלים הבולטים של המאה הקודמת, שכתב ספרים לקהל הרחב, ביניהם עולם חדש מופלא וכו', אבל הוא גם היה פסיכונאוט רציני מאוד, חובב מסקלין ידוע, והדבר המעניין שהרבה מאוד אנשים היום בהייפ הפסיכדלי מדברים על אחד הכתבים היותר בולטים שלו, שזה דלתות התודעה או The Doors of Perception, אוקיי? אבל הם שוכחים להוסיף שיש איזושהי תוספת לספר הנפלא הזה, גן עדן וגיהנום, and heaven and hell. למעשה הם מביאים פה לידי ביטוי את שני הצדדים של הסייקי שלנו, אוקיי? יש לנו צד באמת אופורי מדהים שיכול באמת לקדם איזושהי רווחה פסיכולוגית מאוד מאוד משמעותית, אבל יש גם את הצדדים היותר מאתגרים. ועל כן חשבתי שבאמת ככה אנחנו עושים חזרה, שאנחנו נקדיש את השיחה היום למנגנונים שהופכים את אותם חומרים גם לפן הטיפולי, אבל גם לצדדים היותר מאתגרים. אז על מה נדבר היום? קודם כל אנחנו נעשה סדר בכל החומרים באשר הם. יש שם באמת הרבה דיבור תחת המטריה הפסיכדלית, יש הרבה מאוד חומרים, הן מחולקות לתת משפחות, אנחנו נעשה רגע סדר בדברים ונתרכז במשפחה אחת ספציפית, שהם החומרים הפסיכדליים הקלאסיים. אחרי זה אנחנו נזכור את מנגנוני הפעולה שלהם, אוקיי? אנחנו נזכור שם 3 תיאוריות מובילות בנושא, ואז אנחנו נראה על ידי הבנת המנגנונים האלה, איך זה בא לידי ביטוי בחוויות טריפים או בחוויות פסיכדליות מאתגרות, שאנחנו קוראים להם בדרך כלל טריפים קשים, אוקיי? אנחנו נזכור 2 סוגים של טריפים קשים, יש עוד הרבה יותר, אני מודע לזה, אבל במחקרים שאנחנו עושים אצלנו באיכילוב וגם ברחבי העולם, אנחנו למעשה יכולים לראות שהשניים הנפוצים הם בעצם טריפ קשה במהלך החוויה הפסיכדלית וטריפים קשים מתמשכים. אנחנו ניגע בהכל ואנחנו נסגור את זה בצורה יפה ונפתח לשאלות, וכמובן שאם הזמן יתיר אני פה עד אחרון השאלות, כמה זמן שנצטרך.
אז לפי דעתי אני רוצה שישר נקפוץ, כי יש לנו די הרבה בעצם לסדר בראש וללמוד. אז אני אתחיל באיזשהו מבט על, שיש למעשה 3.5 דרכים לסווג את החומרים הפסיכדליים השונים. הצורה הראשונה או האפיק הראשון לחלק את החומרים הפסיכדליים זה למשפחות לפי סוג החוויה שהם מעניקים, אוקיי? וכאן למעשה אנחנו יכולים לטפל על תת משפחה שנקראת החומרים הפסיכדליים ההזייתיים, אוקיי? בדרך כלל מתפקסים פה בעיוותים התפיסתיים, בהזיות התפיסתיות, אם זה בראייה, בשמיעה, בתחושה ומישוש, אוקיי? השחקנים המרכזיים כאן זה ה-LSD אסיד, זה המסקלין, זה הפסילוסיבין, אותם פטריות הזיה, אוקיי? אבל באמת מי שמחלק את זה לפי המשפחה הזאת מתרכז בעיוותים התפיסתיים. יש משפחה נוספת, תת משפחה נוספת, של החומרים הם פתוגנים, ואני מניח שבשיחה הקודמת מי שמכם היה פה, אתם באמת דיברתם על השחקן המרכזי של המשפחה האמפתוגנית, שזה ה-MDMA, שאומנם הוא סמי פסיכדלי, הוא לא פסיכדלי באותו מובן סטריאוטיפי של הזיות תפיסה ועיוותים בתפיסה, אלא הוא יותר חוויה פסיכדלית קצת יותר רגשית, בעיקר בדגש על אמפתיה, על אמון לנו ולאחר, חמלה כלפיי וכלפי האדם האחר. יש עוד חומרים במשפחה הזאת, כמו ה-2CB למשל, שהוא הרבה יותר פסיכדלי, זאת אומרת יש שם הרבה יותר דגש, או באים לידי ביטוי אלמנטים ויזואליים הרבה יותר מורגשים, אבל הם תחת באמת אותה משפחה שנקראת המשפחה האמפתוגנית. עוד אפשרות לחלק את החומרים הפסיכדליים לפי סוג התחושה, הפנומנולוגיה הספציפית, זה לדבר על משפחה שמייצרת או מכניסה אותנו לאיזשהו מצב של דמוי חלום, אוקיי? מה שאם נעשה איזושהי הקבלה מסוימת זה קצת כמו להיכנס למצב של בין שינה וערות, אנחנו מודעים שאנחנו חולמים אבל אנחנו עדיין קופצים בין לבין. כאן יש יש בעצם קבוצה של חומרים מאוד מאוד מעניינים שלא זוכים ליותר מדי תשומת לב מחקרית לצערי, עכשיו זה קצת משתנה. יש לנו למשל את האייבוגן, צמח האיבוגה שלאט לאט תופס תאוצה מחקרית, יש לנו חומרים נוספים כמו הסלבינורין A, חלקם מכניסים תחת הקטגוריה הזאת גם את ה-DMT, דמת'ילטריפטמין, גם בגלל הערך החזיוני של הדבר, נכנסים לאיזושהי תחושה של חיזיון, אנחנו קופצים בין לבין, מודעים שאנחנו במצב תודעתי אחר, אבל עדיין תחת השפעה של איזושהי תודעה נוספת. והמשפחה האחרונה בעניין הזה זה הדיסוציאטיבי, מהשחקן המרכזי שהוא בטח ניחשתם זה הקטמין. בין הקטמין יש עוד חומרים כמו למשל ה-PCP וחומרים אחרים. העניין כאן הוא איזשהו ניתוק, דיסוציאציה, כן, מכאן באמת השם, איזושהי יכולת להתנתק מהתחושה הגופנית, לתפוס איזשהו מרחק מהמחשבות שלנו, מהרגשות שלנו, אנחנו למעשה כאילו צופים בעצמנו מבחוץ, וגם לכך יש איזשהו ערך מאוד מאוד פסיכדלי כשלעצמו. לא כולם מסכימים עם החלוקה הזאת, זה עדיין תחת איזשהו דיבייט מחקרי, אבל חשוב שנדע את זה. עוד דרך לסווג את החומרים זה על ידי הכימיה שמאחורי, אוקיי? פה אני לא רוצה להיכנס יותר מדי, תדעו פחות או יותר שאנחנו מדברים פה על 3 או 3 תתי משפחות, הטריפטמינים כמו למשל האסיד והפסילוסיבין, או הפנלטמינים, ה-MDMA או המסקלין, ציקלואסקמינים, זה החבר'ה של הדיסוציאטיביים, זה הקטמין, אבל באמת האפיק המחקרי הזה באמת הוא הרבה יותר כימיה, הרבה יותר פיזיקה, הרבה יותר נוירופיזיולוגיה, אוקיי? מה שלי חשוב, וכאן אנחנו למעשה מתחילים להתרכז סביב החומרים הפסיכדליים הקלאסיים, זה לסווג את החומרים לפי אזורי הפעילות המוחיים שלהם, או במילים אחרות, איזה אזורי מוח חביבים על אותם חומרים במיוחד. ואם אנחנו מדברים עם אדם מהשורה ואנחנו רוצים להסביר לו פחות או יותר איך המוח בנוי, מאוד מאוד קל לנו להסביר את התפתחות המוח או את החלקים השונים של המוח האנושי לפי שכבות. יש לנו למשל את השכבה הראשונה שבדרך כלל מכנים אותה המוח הזוחלי, אוקיי? בדרך כלל אחראים על פעילות של אינסטינקטים וכל מיני פעולות אוטונומיות שאין לנו באמת מודעות אליהן. אחר כך בשכבה הנוספת מבחינה אבולוציונית, מבחינה התפתחותית, יש לנו את המוח הממיליאן, זאת אומרת המוח היונקי, המערכת הלימבית, עולם של רגשות שמשותף לכל היונקים באשר הם. ואז יש בעצם מין סוג של יונקים מורכבים יותר, שזה אנחנו כמובן, אבל יחד איתנו גם השימפנזים והגורילות, אוקיי? אבל זה למעשה המוח המתקדם, הניאו-קורטקס, אוקיי? המוח האסוציאטיבי שאחראי על פעולות קוגניטיביות מורכבות,
והאזור שאתם רואים פה בכחול זה למעשה האזור הזה, והאזור הזה שמה למעשה החומרים הפסיכדליים הקלאסיים מתחילים את הפעילות שלהם, זה יעד המטרה הראשוני, ואחרי זה כמו בדומינו הולכים ומשפיעים על שאר השכבות. אבל על מי אנחנו בתכלס מדברים ועל מי אנחנו נמקד את תשומת הלב שלנו היום? אנחנו נדבר על 5 חומרים עיקריים. הראשון, ה-LSD, האסיד, שבאמת אנחנו נצטרך לקחת איזושהי פטריה שגדלה בדרך כלל על צמחי דגן, הפטריה הזאת קוראים לה ארגות, אותה ניקח למעבדה, נסנטז אותה בצורה כזו או אחרת ואנחנו נפיק את ה-LSD, אוקיי? שחקן ראשון. השחקן השני זה הפסילוסיבין, אוקיי? הפטריות הזיה. יש לנו למעשה 200 זנים שונים של פטריות פסילוסיבין, אוקיי? מתוכם אנחנו מתמצתים את החומר הפעיל, וזה למעשה החומר הפסיכדלי הקלאסי השני. עוד אחד זה המסקלין שמשום מה בארץ קוראים לו סבא, אני ממש מקווה שמתי שנעשה שיחה בסוף ההרצאה תסבירו לי למה בארץ זה נקרא סבא, לי אין מושג איכשהו יתקבע השם הזה. בכל מקרה החומר הפעיל בקקטוס הפיוטה למשל, או הסן פדרו, שאתם יודעים שבדרך כלל גדלים או גדל, האזור תפוצה זה אזור דרום אמריקה, אמריקה התיכונה, אבל גם כאן בארץ, ואני לא ארחיב את הדיבור בהקשר זה. החומר הנוסף הוא כמובן הדימתילטריפטמין, ה-DMT, החומר הפעיל באיוואסקה, אפשר גם לצרוך DMT לא על ידי איוואסקה, על ידי עישון, יש לזה חוויה פנומנולוגית שונה לחלוטין, אבל החומר הפעיל הוא אותו חומר פעיל. והשחקן החמישי והאחרון, שאני כבר שם פה איזושהי כוכבית שהוא ישחק תפקיד חשוב מתי שאנחנו נדבר על טריפים קשים, זה ה-5-MeO-DMT, שנקרא בשפת הרחוב בופו. למה? בגלל החברה הזאת, אוקיי? זאת קרפדה מסוג בופו אלווריוס, גם היא נפוצה בדרום ומרכז אמריקה. ברגע שהקרפדה הזאת מרגישה איום, היא מפרישה רעלן על האור שלה, את הרעלן הספציפי הזה או שמלקקים או שאוספים, מייבשים בשמש, זה הופך לגביש, את הגביש הזה מכניסים לתוך סוג של ג'וינט, מעשנים, ואנחנו מקבלים 5-MeO-DMT, אוקיי? 5 השחקנים האלה מרכיבים את משפחת הפסיכדלים הקלאסיים, ומה שמאגד את כולם ביחד זה הדמיון למוליך העצבי סרוטונין, שאני מניח שזה לא פעם ראשונה ששמעתם את השם סרוטונין, בדרך כלל בתרבות הפופולרית קוראים על טוב, כשאנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על הסרוטונין במדיה הפופולרית, אנחנו למעשה שומעים משהו כמו תהליך עצבי שאחראי על מצב רוח טוב וכל מיני כאלה. אנחנו כבר מזמן לא שם, העולם המחקרי הולך ומתמקד ומבין את הסרוטונין כסוג של מוליך עצבי שאמור לווסת את התגובה שלנו ללחץ ולסטרס, אוקיי? בהתאם להפעלה של סרוטונין באזורי מוח שונים, אנחנו יכולים או לספוג מתח וחרדה על ידי התכווצות והתגוננות, או שאנחנו יכולים לצאת כביכול מחוץ לקופסה, לייצר מפגש עם מקור הלחץ ולחשוב בדרכים יצירתיות איך אנחנו יוצאים מגורם הלחץ הזה. ופה אני כבר נותן לכם רמז, כי זה למעשה המכניקה מאחורי הפעולה של החומרים הפסיכדליים הקלאסיים. אוקיי? אז עד כאן עשינו איזושהי הקדמה, קצת איזשהו יישור קו על איפה אנחנו עומדים במפה של הפסיכדלים הקלאסיים. עכשיו אני רוצה שניכנס קצת יותר לעומק לנוירופיזיולוגיה, אוקיי? אני יודע שזה יכול להישמע מעט טכני, בדרך כלל שמדברים על זה, זה יחסית מובן, אז אני לא מפחד, אני חושב שאנחנו שווה לנו לצלול לזה, כי אם אנחנו מבינים את זה, ההבנה שלנו על הפוטנציאל הטיפולי של החומרים הפסיכדליים גדל משמעותית. אז אני לגמרי רוצה שניכנס לתוך זה, ואנחנו נתחיל באותו איור שמאוד מאוד דומה לאיור הקודם שהראינו על שכבות המוח השונות. הנה כאן איזושהי אילוסטרציה מאוד מאוד יפה, יש לנו את המוח הזוחלי, אזור גזע, המוח הצרבלום, דברים בסגנון הזה, אחרי זה המוח היונקי והמוח המתקדם, הניאו-קורטקס, אוקיי? שהוא משותף ליונקים מתקדמים שאנחנו כהומו ספיאנס ביניהם. זה האזור שבו החומרים הפסיכדליים הקלאסיים מתחילים את הפעילות שלהם. ואם אנחנו נעשה זום אין, אוקיי, ופה יש לנו באמת איזושהי תמונה מאוד מאוד נוחה להבנה של המוח שלנו, אתם תשימו לב שמצד ימין אנחנו נראה את התמונה, יש איזשהו ריבוע שם, מתוך הריבוע יוצא איזשהו חץ, ואנחנו מקבלים איזשהו זום אין לשכבת המעטפת של הניאו-קורטקס, של המוח החדש, ואנחנו רואים שגם היא מחולקת לשניים, לחומר אפור וחומר לבן, גריי מטר ווייט מטר. אנחנו נעשה עוד יותר זום אין,
ונתמקד בחומר האפור, שהוא למעשה הגוף של תאי המוח שלנו, ששם, אוקיי, גם פה אנחנו יכולים לעשות עוד זום אין, ואנחנו רואים שגם השכבה הזאת מחולקת למעשה לשש שכבות שונות, ואנחנו נתמקד בשכבה החמישית שצבועה בוורוד, אוקיי? זו השכבה החמישית של הקורטקס החדש. למה היא רלוונטית? היא רלוונטית כי שם אנחנו נמצא סוג של תאי מוח מאוד מאוד מיוחדים, שנקראים נוירוני פירמידה, אוקיי? הנוירונים האלה משחקים תפקיד מהותי הייתי אומר בסטארטר, במצת של החוויה הפסיכדלית. כל הסיפור שלנו מתחיל שם, כי ברגע המפגש של חומרים פסיכדליים עם תאי המוח בשכבה הזאת, מתחילים להתבצר שינויים כימיים, חשמליים, שבסופו של דבר מערערים קצת את הפעילות הסדירה של המוח במצב נתון ללא חומרים פסיכדליים. ברגע שאנחנו מכניסים חומרים פסיכדליים למערכת, אנחנו למעשה מתערבים ברווח או ביחידת התקשורת שבין תאי המוח השונים, אוקיי? אנחנו מכניסים חומר דמוי סרוטונין, והחומר הזה למעשה דוחף קדימה את אותם נוירונים לפעילות יתר. מה הכוונה בפעילות יתר? אנחנו די מאמינים, אוקיי? שהפעילות המוגברת של אותם תאים בסופו של דבר מביאה לידי ביטוי את החוויה הפסיכדלית כפי שאנחנו בוחנים אותה היום. כאן משמאל אתם יכולים לראות איזושהי הדמיה מוחית. האזורים שאתם רואים שצבועים באדום אלה האזורים שהרגע דיברנו עליהם. אלה הם האזורים שרגישים במיוחד לחומרים פסיכדליים קלאסיים. ברגע שחומרים פסיכדליים מציפים את המערכת הם גורמים לעירור יתר של אותם אזורים, והאזורים האלה מעניינים במיוחד כי אותם אזורים למעשה טומנים בחובם יכולות פסיכדליות, יכולות קוגניטיביות מאוד מאוד מורכבות, מה שמבדיל אותנו מבחינת החשיבה מכל היונקים האחרים. אז אנחנו באמת קוראים לאזור הזה אזור מתקדם מבחינה אבולוציונית, אזורי מוח אסוציאטיביים, אבל מקודדים בהם יכולות קוגניטיביות ששמורות רק לנו. על מה אני מדבר? על חשיבה מופשטת ואנליטית, היכולת לחשוב בסימבולים למשל, אוקיי? היכולת לעשות מטה-קוגניציה, כלומר זו מילה קצת פנסי לבוא ולהגיד חשיבה על חשיבה, וגם מחשבות שמפוקסות על העצמי, ולא סתם ככה. מחשבות שמפוקסות על העצמי, כלומר מה חשוב לי, מי אני, מה אני בעולם הזה, היתרונות שלי, החסרונות שלי, אוקיי? כל המחשבות הכביכול מאוד אגואיסטיות האלה, יש להם ערך מאוד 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 חשוב מבחינה הישרדותית. הם נותנים לנו איזשהו מיקום על המפה החברתית, ונותנת לנו למעשה כלי הערכה לאיפה אנחנו בעולם הזה. עכשיו, כשחומרים פסיכדליים למעשה תוקפים, אני אשתמש במילה קצת בוטה, תוקפים את אותם אזורים, הם מייצרים הרבה מאוד רעש במערכת, ומתחילים לבלגן את כל היכולות הקוגניטיביות המורכבות האלה שהרגע דיברתי עליהן. ולמעשה היום עולם... סליחה על ההפרעה, המצלמה שלך כבויה. יכול להיות שזה... כן, יכול להיות שזה נכבה באיפשהו בדרך. בואו נראה. מעולה. אוקיי, יש... כן. מתי איבדתי אתכם? אני לא בטוחה, הפנו את תשומת ליבי. אוקיי. אבל ראינו את הכל, ראינו את המסך, רק המצלמה שלך הייתה כבויה. הבנתי, בסדר. אוקיי, סבבה. טוב, אני פחות חשוב בעניין הזה, חשוב לי שתראו רגע את השקפים עצמם. אז למעשה אותם עיוותים ואותו בלגן באזורי מוח מתקדמים, היום אנחנו יודעים בעולם המחקר לאפיין את החוויה הפסיכדלית על ידי חומרים פסיכדליים קלאסיים, לפי 7 מאפיינים עיקריים. ועל מה אני מדבר? קודם כל המאפיין הראשון, לא מצאתי מילה בעברית שתתורגם לאינפביליות. התרגום של הדבר הזה זה חוסר יכולת לבטא את החוויה הפסיכדלית במילים. כלומר הרבה מאוד אנשים שחוזרים לחוויה הפסיכדלית אומרים שכל ניסיון להסביר את מה שהם חוו למעשה ירדד או ישטיח את החוויה עצמה. זאת אומרת אין לנו מילים ואין לנו כלים לבטא את מה שלמעשה התרחש שם. המאפיין השני, גם הוא קצת מילה שלא שומעים יותר מדי בעברית, זה תחושת הנואטיות. למה הכוונה? איזשהו מפגש, מערכת יחסים עם איזושהי אמת מאוד מאוד יציבה, מאוד מורגשת, שלא כמו למשל בחלום שאנחנו מתעוררים ונתקענו בתוכן כזה או אחר, אבל אנחנו יכולים למסגר את זה תחת, אוקיי, זה חלום, אני מבין שזה איזשהו תעתוע, תחת חומרים פסיכדליים,
אותם מצבים תודעתיים שונים נתפסים כמאוד מאוד אמיתיים, ולמעשה באמת הרבה מאוד אנשים מדברים על יותר אמיתי מאמיתי. אני מניח שכבר שמעתם את המושג הזה בעבר. בנוסף, המרכיב השלישי זה איזושהי הצפה רגשית, אוקיי? לכאן או לכאן, אופוריה מצד אחד, שמחה, אבל גם עצב, כעס, אוקיי? חרדה, שתהיה מאוד רלוונטית ברגע שנדבר על טריפים קשים מתמשכים וטריפים קשים אקוטיים, אוקיי? אבל איזושהי הצפה והתרוממות רגשית מאוד מורגשת. המאפיין הנוסף זה למעשה איזשהם שינויים ביכולת התפיסה של זמן ומקום. הרבה מאוד אנשים מרגישים שהם מעל הזמן, מעל המקום, באיזשהו מקום שהוא מעבר למציאות היומיומית. זמן מרגיש אחרת, 5 דקות יכולות להרגיש מאוד מאוד ארוכות, ונהפוך הוא. ההתעלות הזאת מעל זמן המקום מביאה אותנו למאפיין הנוסף שהוא ה-sacredness, בעברית הייתי מתרגם את זה למשהו כמו קדושה, השילוב של אמת מאוד מאוד יציבה והתעלות מעל תחושת זמן ומקום, מעניקה לאנשים איזושהי תחושה שהם במפגש עם איזשהו ערך עליון, ערך נשגב של יריית כבוד מאוד מאוד גדולה, וגם כאן המאפיין הזה ישחק תפקיד חשוב שנדבר על טריפים קשים. חשיבה פרדוקסלית זה המאפיין השישי שלנו, למעשה באמת חשיבה כאוטית בכל מובן המילה. למשל, שאני זוכר את הטריפים של האיוואסקה שאני עשיתי אי שם בפרו, אני זוכר למשל חשיבה פרדוקסלית כמו שאני זכר ונקבה בעת ובעונה אחת, שאני גם אמא שלי וגם אבא שלי, שאני נמצא בכמה מקומות במקביל, אוקיי? או שאני באמת, וזה חוויות אישיות שאני לא, אני אוהב לשתף אותם, כן? אבל היום בדיעבד זה נשמע באמת הזוי, או למשל היה לי איזו תקופה איזשהו פרק זמן שאני לא יודע להעריך, שחשבתי שאני אישה בת 50. למה? חשיבה פרדוקסלית, ובאמת נסתרות דרכי החוויה הפסיכדלית, ולאט לאט אנחנו באמת מתחילים להבין את זה. אבל אם אנחנו נעבור מעבר לחשיבה הפרדוקסלית אל עבר אולי המאפיין השביעי, שאולי הכי נחשק על ידי צרכנים של חומרים פסיכדליים, זה ההתמוססות הגבולות. חלק קוראים לזה התפרקות האגו, מות האגו, תקראו לזה באיזה שם שאתם רוצים. זה למעשה איזושהי תחושה של המשכיות בין האני לבין העולם שבחוץ, הגבולות מתפוררים ואני מרגיש אחד עם איזשהו שלם גדול ואינסופי אחר. היום מחקרים מאוד מאוד מעניינים שמפוקסים על החוויה הזאת של התמוססות הגבולות יכולים לחלק גם את האלמנט הזה לשניים, ועבור טריפים קשים חשוב לי שנשים על זה דגש מאוד מאוד חזק. אז על מה אני מדבר? אני מדבר על 2 סוגים של התפרקות אגו, לאחד מהם אנחנו נקרא התפרקות אגו חיצונית, אוקיי, אקסטרוברטד, והשני אנחנו נקרא להתפרקות אגו פנימית, אינטרוברטד, אוקיי? אני רוצה להתחיל עם היותר, לא הייתי אומר פופולרית, אבל היותר נפוצה, שזו התפרקות האגו החיצונית, האקסטרוברטד, אוקיי? והדגש כאן זה באמת, כמו שדיברנו קודם, סוג של המשכיות יחד עם אין סוף, אבל שימו לב למה שאני אומר עכשיו, עם אין סוף קיים, אני ביחד עם עוד משהו שקיים בעולם הזה, אני עם עוד אחד או אני כחלק מאחד גדול ושלם, תקראו לזה אין סוף, תקראו לזה אהבה, תקראו לזה אחד עם האלוהים, תקראו לזה אחד עם היקום, זה לא משנה, הדגש כאן שזה אני ביחד עם משהו אחר שקיים, ובאמת זה נמצא במתאם גבוה בעיקר לשחקנים המרכזיים האלה של המשפחה הפסיכדלית הקלאסית, ה-LSD, הפסילוסיבין, ה-DMT והמסקלין. אבל יש עוד סוג של התפרקות אגו, והיא התפרקות האגו הפנימית, האינטרוברטד, שפה למעשה בניגוד לקודמת שאני הייתי אחד עם משהו אחר שקיים, כאן אני סוג של כלום עם כלום של קיים. ואקום תודעתי, מאוד מאוד קשה להסביר את זה במילים, כן? אבל היעלמות מוחלטת, איזושהי שאבות לתוך אין אחד גדול, הרבה אנשים מדמיינים, מספרים בחזרה, שהם היו באיזשהו סוג של white out, איזשהו לבן גדול, ואקום תודעתי מוחלט, הם הרגישו כלום ושכל מה שקיים הוא כלום, ולמעשה אנחנו די רואים שאנשים שחוו את החוויה הזאת מדברים הרבה על סוג של לידה מחדש, אוקיי? כנראה התחושה הזאת או החוויה הזאת של כלום שמשתלט באמת מאוד מאוד מסתדרת עם איך שאנשים מבינים את המוות, והחזרה לתודעה יומיומית אחרי הטריפ מהסגנון הזה באה לידי ביטוי בסוג של אוקיי, אני עכשיו
יוצא מחדש אל העולם, ולזה יש יתרונות טיפוליים, אבל זה גם חוויה שיכולה להיות מאוד מאוד מפחידה, בטח אם אנחנו לא מוכנים לזה, בטח אם זו הפעם הראשונה שעשינו חומרים פסיכדליים. וכאן אתם זוכרים שדיברנו שה5-MeO-DMT, אותו בוף או אותה קרפדה תשחק תפקיד, כי היום אנחנו יודעים שהרבה מאוד אנשים שישנו 5-MeO-DMT מספרים על התפרקות אגו פנימית כזאת, של ואקום מוחלט, של אין. אנחנו נחזור לתחושה הזאת ברגע שאנחנו נדבר על טריפים קשים. אוקיי? אז עד כאן למעשה ראינו פחות או יותר את האזורים המופיעים של החומרים הפסיכדליים הקלאסיים מחדלים במיוחד. הבנו שאותם אזורים נחשבים לאזורים קבועים מבחינה קוגניטיבית, ראינו את המכניקה שם, ראינו את הפרמקולוגיה שם, הבנו שברגע שהחומרים הפסיכדליים נכנסים לשם, אנחנו למעשה נכנסים לאיזושהי חוויה שיש ערבוב או עיוות של אותם יכולות קוגניטיביות מתקדמות, אוקיי? עכשיו אני רוצה לתת לכם איזושהי תמונת מצב, אנחנו לא ניכנס פה לכל דבר ודבר, אוקיי? אני רוצה לתת לכם איזושהי תמונת מצב של איפה המחקר הפסיכדלי כיום משקיע את המאמצים בהבנת החוויה הפסיכדלית, אוקיי? יש את האפיק הפרמקולוגי שאתם רואים מימין, שם יש דיבור על גמישות, על נוירופלסטיסיות שאנחנו נפגוש לאחר מכן, אנחנו נראה מחקר שמתעסק בכימיה הפשוטה, של בין אינטראקציות של תאי מוח שונים. אנחנו נראה שם חוקרים שמדברים על אנטי דלקתיות של חומרים פסיכדליים קלאסיים. אנחנו נראה אנשים מדברים על פתיחה של חנויות למידה קריטיים, שגם לזה אנחנו הולכים להיכנס יותר מאוחר. אבל זה באמת הרמה הפרמקולוגית. אפשר לצאת בזום אאוט ולדבר על הרמה הרשתית, זאת אומרת על אזורי מוח שעובדים בצורה שונה כיחידה גלובלית תחת חומרים פסיכדליים. אנחנו נזכור 2 מהתיאוריות האלה, אבל על מנת לדבר על טריפים קשים, אנחנו נתמקד באפיק הפסיכולוגי של החוויה הפסיכדלית תחת חומרים פסיכדליים קלאסיים, ואת החוויה הפסיכולוגית הזאת אני חושב שיהיה לנו טוב אם אנחנו נתמקד במספר אפיקים מאוד מאוד ספציפיים. אנחנו נתעסק קודם כל במחלקה הקוגניטיבית בצורת החשיבה, כאן אתם תראו מחקרים שקשורים לגמישות פסיכולוגית, למה הכוונה, היכולת שלי לשנות איזושהי עמדת יחסות ביני לבין העולם, כלומר אנשים למשל חווים איזשהו שינוי בין חוויה אישית או מפה פסיכולוגית יותר נוירוטית למשל להיות הרבה יותר פתוחים לחוויות, אוקיי? זה למשל דוגמה לגמישות פסיכולוגית. גמישות קוגניטיבית זה היכולת לחשוב בצורה שונה, לחשוב מחוץ לקופסה, והרבה מאוד אנשים שחוקרים חומרים פסיכדליים עבור שאלות של יצירתיות ופתרון בעיות מורכבות, הם מאוד מאוד שמים דגש על היכולת שלנו לחשוב אחרת, ואיך החומרים האלה מאפשרים למעשה חשיבה שהיא מחוץ לקופסה, שונה ולא רפיטטיבית. זה האפיק החשיבתי, אבל כמובן שיש לנו גם את האפיק הרגשי, אוקיי? ופה אני רוצה לשים את הדגש לא על הרגש הספציפי כמו כעס וכולי, אני רוצה לדבר על חוויות רגשיות כוללות, למשל כמו איך זה מרגיש לחוות חוויה מיסטית תחת חומרים פסיכדליים קלאסיים, כן? תחושת יריית הכבוד שדיברנו עליה קודם, שאנחנו נפגשים עם איזושהי אמת גדולה וחזקה, איך זה מרגיש או מה סל החוויות של התמוססות גבולות ביני ובין העולם שבחוץ. תחשבו על אנשים למשל עם דיכאון שמרגישים מאוד מאוד מבודדים, בבת אחת הם מרגישים ביחד עם כל היקום כולו, מה זה עושה לתבנית האישיותית שלנו, אבל למעשה אפשר גם לדבר על כל הסל הזה של הרגשות כחומרים פסיכדליים כמגבירים את הערך הרגשי בצורה לא ספציפית. בטח שמעתם על סט וסטינג, אוקיי? זאת אומרת יש פה אפשרות להגביר את החוויה הרגשית בכל אחד מהאופנים. כשנדבר על טריפים קשים אנחנו נראה איך זה גם נצבע בצבעים פחות שמחים, אוקיי? אבל הרעיון להבין שחומרים פסיכדליים קלאסיים הם למעשה סוג של מגבר לא ספציפי לחוויה רגשית. מערך האמונות שלנו משתנה. מה הכוונה באמונות? קחו את עולם, את סל הרגשות, תיקחו את סל המחשבות ותיצרו איזושהי מערכת יחסים בינינו לבין העולם שבחוץ. מחקרים בחומרים פסיכדליים קלאסיים באמת מדברים על שינוי תפיסה אמיתית של מערך האמונות שלנו. הרבה למשל אנשים הופכים מאתאיסטים לאנשים מאמינים, לא משנה אם זה בדת ממוסדת או באופן יותר רוחני, אוקיי? יש התעסקות בשאלות מטאפיזיות מעבר לפיזיקה הפשוטה, אני אומר פשוטה במרכאות כמובן,
מעבר למערכת היחסים הכימית בין חומרים, האם יש משמעות למקום שלנו בעולם הזה או לתפקיד שלנו בעולם הזה, ולמעשה כמו שדיברנו על מגבר של רגשות, גם כאן אפשר לדבר על איזשהו של מגבר של תחושת המשמעות שיש לנו בחיים האלה. זאת אומרת שינוי מאוד מאוד מהותי במערך האמונות שלנו. כמובן שיש לזה אפקט חברתי, אני מניח שרבים מכם מכירים את ליאור רוזמן למשל. ליאור רוזמן עושה מחקרים מדהימים על חומרים פסיכדליים קלאסיים, בעיקר על איוואסקה ו-DMT, על התפרקות ההיררכיה החברתית בפן הבין אישי. הוא קורא לזה קומיוניטס, אוקיי? זאת אומרת, ברגע שאנשים תחת ההשפעה של חומרים פסיכדליים, המערכת היחסים, המערכת ההיררכית ביני ובין האדם האחר מתפרקת לחלוטין, ויש איזו תחושה של חיבוריות גדולה, גם לאנשים אחרים, גם חיבוריות ו-connectedness לטבע ולעולם הטבעי, אבל השחקנית הראשית כאן היא למעשה האמפתיה והגברת רגש האמפתיה, שמאפשרת לנו לראות את כולם כשווים בני שווים. מאוד מאוד ממליץ לעקוב אחרי העבודה של ליאור רוזמן בהקשר הזה. וגם בפן ההתנהגותי, שבו אנחנו נשים יותר דגש עבורכם שיהיו מטפלים בעתיד בחומרים פסיכדליים ברגע שהחומרים האלה יהיו מוכרים מבחינה רגולטורית וחוקית. אנחנו מדברים למשל על היכולת שלהם לנתק אותנו מהתנהגות קומפולסיבית או אובססיבית או נטייה להתמכרות כזו או אחרת. זאת אומרת יש לזה גם אפקט בפן ההתנהגותי. ועכשיו נסינו איזושהי מפה כוללת, הבנו פחות או יותר על מה אנחנו מדברים מבחינת המנגנון הפעולה, אבל עכשיו אני רוצה שאפילו נתקד עוד יותר במספר תיאוריות מחשבתיות מאוד מאוד מעניינות, שבהתאם לשייכות לסוג כזה או אחר, אנחנו מתחילים להבין את היכולת של אותם חומרים פסיכדליים לייצר שינוי אישיותי כזה או אחר, אם זה בפן הטיפולי או אם זה בפן ההתפתחות האישית בצורה כזו או אחרת. אני לא יודע אם חלקכם מכירים את האיש בתמונה, בטח הקרחניסטים שבכם מכירים, זהו הסלקטור האגדי של מועדון הברגהיים בברלין, אוקיי? הוא ידוע מאוד כסלקטור מאוד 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 קשוח, אנשים עומדים שעות בתור כדי להיכנס למועדון הזה, והוא בסופו של דבר מחליט מי נכנס ומי יוצא החוצה. ואני משתמש בדוגמה הזאת כדי לספר לכם על שתי תיאוריות, אוקיי? שרואות את המוח לא כמייצר תודעה, אלא כסוג של מסנן תודעה, סוג של סלקטור, שמחליט, התפקיד של המוח זה להחליט איזה חומר או איזה מידע, איזה אינפורמציה תודעתית תזכה לעיבוד מתקדם, כלומר תיכנס למועדון, ואיזה פיסות אינפורמציה יישארו בחוץ, ואנחנו לא נזכה לעיבוד מתקדם שלהם, אוקיי? הסלקטור הזה, אוקיי, אותו באונסר, עובד באמת לפי חוק ההישרדות. מה שרלוונטי מבחינת שימור החיים של האורגניזם, אוקיי, במקרה שלנו, אוקיי, מה שחשוב לנו מבחינה הישרדותית, מה שראוי שניתן לו תשומת לב, יזכה לעיבוד מתקדם, ומה שלא, לא יזכה, אוקיי? שתי התיאוריות שאנחנו הולכים לדון עליהן עכשיו, רואות את המוח כפילטר, כמסנן של תודעה, ולא כמייצר של תודעה. דיברתם בשיחה הקודמת, מי שהיה, דיברתם על שתיים מהתיאוריות האלה, אני הולך להרחיב עם עוד אחת, שאני חושב שראויה לדיון, והתיאוריה הזאת נקראת מודל השער התלמי, או Thalamic Gating Model באנגלית. אנחנו מדברים פה על אזור מאוד מאוד מיוחד במוח שנקרא התלמוס, הוא מסומן כאן בפניכם בחץ, אוקיי? האזור הזה, אוקיי? הוא צפוף מאוד בתאי עצב, נמצא בין שתי המספרות של המוח, והוא משחק תפקיד הכי מרכזי שאפשר לחשוב עליו בתהליכים של זיכרון, של עוררות, מוטיבציה, היכולת שלנו לתת קשב, אוקיי? סורי, זה איזשהו מסר אליי או סתם... אוקיי, סבבה, אני ממשיך. אז התלמוס הוא באמת שחקן מאוד מאוד מרכזי, ולמעשה, אם באמת נזכר באותה תמונה של הסלקטור מקודם, התלמוס מהווה איזשהו סלקטור, איזשהו באונסר למידע חושי, והוא יחליט מה ראוי מבחינה הישרדותית להיכנס, ומה יישאר בחוץ, אוקיי? מידע חושי יכול להיות מידע חושי פנימי, כמו למשל תחושת רעב, טמפרטורה וכו', אבל גם יכול להיות מידע חושי חיצוני, מה אנחנו רואים, מה אנחנו שומעים, כאשר נוגעים בנו, איך זה מרגיש, אוקיי? כל זה מידע חושי שהתלמוס אחראי לסינון ולסלקציה. מה שקורה ברגע שהתלמוס לא עובד כמו שצריך, אוקיי? הוצאנו את אותו סלקטור מהמשוואה,
ועכשיו אין מי שיחליט מי נכנס לתודעה, מי לא נכנס לתודעה, הכל ייכנס לתודעה, כולם, הבנצר הולך הביתה וכולם נכנסים עכשיו לברגהיין בתהלוכה ובשמחה גדולה, אוקיי? וזה מה שלמעשה התיאוריה אומרת על חומרים פסיכדליים. חומרים פסיכדליים על ידי אינטראקציה של אזורי מוח שונים שאני כרגע לא ארחיב עליהם, הם למעשה מוציאות את התלמוס מהמשחק, אוקיי? משנות את הדרך שהתלמוס עובד, אוקיי? ולמעשה אנחנו נוצר מצב שבו המוח שלנו מוצף במידע שבדרך כלל לא זוכה לעיבוד מתקדם. התרגום של הדבר הזה, אוקיי? זה מפה קוגניטיבית חדשה או נוף קוגניטיבי שונה, נוף חשיבתי שונה, אוקיי? עכשיו כל החוויה הפסיכדלית שדיברנו עליה קודם על שלל מאפייניה, אוקיי? עכשיו מקבלת איזשהו קונטקסט מאוד מאוד ברור. מידע שבדרך כלל לא זוכה להיכנס לתודעה, עכשיו יש לו איזושהי הזדמנות פז להיכנס, ואנחנו מוצפים במידע חושי שבסופו של דבר משפיע על התהליכים הקוגניטיביים הגבוהים עליהם דיברנו קודם. אנשים למשל שמתמקדים באמת במחקר של פסיכדלים ויצירתיות מאוד אוהבים את התיאוריה הזאת, כי למעשה היא באמת מעניקה לנו איזשהו שדה חדש של אינפורמציה שממנה אנחנו יכולים לשאוב רעיונות חדשים או כיווני תפיסה חדשים. אוקיי? זו תיאוריה אחת, נקראת שער התלמוס, תלמיק גייטינג מודל, אבל יש עוד תיאוריה יותר צעירה, בעיניי הרבה יותר אלגנטית, אוקיי? הרבה יותר מורכבת אפילו, אוקיי? היא עדיין בסימני שאלה, לכן אני שם עליה איזושהי זרקור, והיא נקראת בתרגום שלי מאנגלית הרפיית אמונות תחת חומרים פסיכדליים. אוקיי? דיברתם על זה גם בהרצאה הקודמת, התרגום של הדבר הזה לאנגלית זה Relaxed Beliefs Under Psychedelics, או בקיצור ריבוס. מה התיאוריה הזאת אומרת? גם היא תיאוריה שרואה את המוח כפילטר, אבל במקום להתמקד רק במידע החושי, כאן המוח מפלטר החוצה או מפלטר פנימה מחשבות, אמונות ותפיסות לגבי העצמי ומערכת היחסים שלי עם העולם שבחוץ. אוקיי? גם התיאוריה הזאת היא מאמינה שאנחנו עובדים לפי שני חוקי בסיס. קודם כל, מה מקדם את הסיכוי להישרדות? אילו אמונות, אילו מחשבות ראויות וחשובות עבורי מבחינה הישרדותית על מנת לשמר חיים, אבל גם, ופה חשוב לשים דגש, זה מה יחסוך לי משאבים בצורה הטובה ביותר. המוח רוצה להגיע למקסימום יעילות במינימום מאמץ. אוקיי? תזכרו שהמוח שלנו יתעצב עם השנים תחת תנאי מחסור, אוקיי? ולכן הוא תמיד ישאף להשיג מקסימום רווח במינימום מאמץ. מה האסטרטגיה שהמוח מאמץ? הוא אומר דבר כזה, חוויות שבאות פעם אחרי פעם, אוקיי? אני למעשה יכניס אותם ל-hard disk שלי, אני אכין מודלים, אני אכין שבלונות, אני אכין כל מיני, הייתי אומר, עזרי שליפה, ואני אקבע אותם, אוקיי? ישמור אותם אצלי לעת הצורך, ויפעיל אותם בצורה אוטומטית ברגע שאני אראה איזשהו דבר שראוי. בואו אני אתן פה איזושהי דוגמה, תדמיינו ילד שגדל בשכונת מצוקה, אוקיי? אלו אמונות, אלו מחשבות חשובות מבחינה הישרדותית שאפשר להפוך אותם לאיזשהו מודל אותם נפעיל אוטומטית על העולם, למשל שהעולם בחוץ הוא מסוכן, סופר רלוונטי, אוקיי? שאסור להראות פגיעות, מאוד מאוד רלוונטי, שצריך להטיל ספק בכוונות של האחר, אוקיי? סל המחשבות האלה מאוד מאוד ראויים מבחינה הישרדותית אם אני גדל בשכונה עם רמת פשע גבוהה, ועל כן המוח יכין לי איזשהו טמפלייט, איזושהי שבלונה, ויפעיל אותה בעת הצורך. מה שקורה, שככל שאנחנו חוזרים על הדברים פעם אחרי פעם, ככל שאנחנו מתבגרים, אוקיי? אנחנו נשענים יותר ויותר על המודלים האוטומטיים ולא על קריאת המציאות בשטח. למעשה אנחנו נשענים על המודלים שהמוח הכין עבורנו, ואנחנו לא רואים את המציאות האובייקטיבית כפי שהיא, ואני רוצה להוכיח לכם את זה. מי מכם רואה כאן תזוזה? אוקיי? אם אתם לא רואים תזוזה, תסיטו רגע את המבט ותחזירו שוב. אוקיי? רובכם יראו כאילו הכדור הזה באמת זז. אני כבר אומר לכם, אין פה תזוזה whatsoever. אוקיי? זו תמונה דו-מימדית, פשוטה לחלוטין. הסיבה שאתם רואים פה תזוזה זה בגלל שכרגע אתם נשענים על אותם מודלים שהמוח הכין לכם, כי רוב הפעמים במציאות שנתקלתם בדפוס הזה באמת הייתה תזוזה. אוקיי? חזרתם על זה פעם אחרי פעם אחרי פעם,
המוח הכין עבורכם איזשהו טמפלייט, איזשהו מודל, ועכשיו אתם לא רואים את המציאות כפי שהיא, אלא כפי שהמוח רוצה שנראה את זה, אוקיי? אני לוקח את הדוגמה הזאת, ואני מבקש מכם עכשיו לחשוב באמת להיזכר באותו ילד למשל שגדל בשכונת מצוקה, ובוא נדמיין שהילד הזה עשה בית ספר בצורה נהדרת והתקבל ליחידה מובחרת בצבא ויצא איכשהו מאותו סטינג של סביבה מסוכנת, אבל עכשיו הוא תקוע למעשה עם אותם מודלים שהתגבשו בצעירותו, שאסור להעניק איזשהו קרדיט לאדם האחר, שצריך להתגונן מפני פגיעות, שצריך להטיל ספק בכל דבר. ואם ניקח את זה עוד צעד קדימה, אנשים שמתמודדים עם דיכאון או עם חרדה, זה למעשה העניין. סט של אמונות שבעבר היו מאוד מאוד רלוונטיות למען הישרדות, עכשיו הופכות לנוקשות מדי. המוח כבר ייצר עבורנו איזושהי תבנית קוגניטיבית דיכאונית או חרדתית, ועכשיו אנחנו דרך המשקפיים האלה רואים את העולם. ואם אנחנו נחזור לפעולה של החומרים הפסיכדליים, אנחנו נבין שאותם מודלים שהמוח מקדד עבורנו, הם מקודדים באזורים מאוד מאוד ספציפיים במוח, וכבר אנחנו נתקלנו באזורים הספציפיים האלה במוח. זה בדיוק האזורים האלה שצבועים כאן באדום, האזורים של המוח המתקדם, החשיבה האסוציאטיבית, האנליטית, המורכבת, שיכולה לדמיין את העתיד ולהיזכר בעבר ולהשיג מסקנות סימבוליות עליהם, אוקיי? כאן מקודדים אותם מודלים דרכם אנחנו רואים את העולם. עכשיו תדמיינו שברגע שאנחנו מכניסים חומרים פסיכדליים למערכת, אנחנו כאילו, כביכול תדמיינו איזשהו נפח, אוקיי? שצריך לעבוד עם רשת מברזל. אם אנחנו רוצים לעצב מחדש את אותה מתכת, עדיף להכניס אותה לאיזשהו תנור חימום, לחמם אותה בצורה מאוד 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 משמעותית, כי אחרי זה שנוציא את זה, נוכל לעשות שינויים ביתר קלות. פחות או יותר התיאוריה הזאת אומרת, אנחנו מכניסים את המוח לאיזשהו מצב לא שגרתי, ואנחנו למעשה יכולים להגמיש את אותם מודלים, וכך למעשה נוצר השם של אותה תיאוריה, הגמשת אמונות תחת חומרים פסיכדליים, או Relax Believe Under Psychedelics, אוקיי? עד כאן שתי התיאוריות שרואות את החומרים הפסיכדליים כפותחות את הפילטר, אוקיי? או פותחות את השסתום, או מוציאות את הסלקטור מהמשחק, בין אם מדובר על מידע חושי ובין אם מדובר עם מידע שקשור לאמונות ולערכים שלנו. יש עוד תיאוריה, בעיניי סופר מרגשת, הפוסט דוקטורט שלי היא עליה, אוקיי? היא מאוד מאוד חדשה, היא נוסתה בעיקר על ידי חיות ומכרסמים נכון לנקודה זו. אנחנו במחקר אצלנו באיכילוב ננסה לעשות את האדפטציה, לעשות את ההתמרה לבני אדם, ואנחנו מדברים למעשה על חומרים פסיכדליים כפותחים תקופות למידה קריטיות, או פותחות חלונות למידה, שאנחנו קוראים להם חלונות קריטיים, ולמעשה מאפשרים לנו להיכנס לאיזשהו חלון זמן שבו אנחנו יכולים לעצב את מערך האמונות והמחשבות שלנו מחדש. אוקיי? ולמה אני מתכוון? חלון קריטי זה מושג שכל מי שלמד פסיכולוגיה מכיר באופן מאוד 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 יסודי. זה איזשהו אזור, זה איזשהו תחום זמן במהלך ההתפתחות שלנו, שהמוח רגיש במיוחד לאינפורמציה שמגיעה מבחוץ. ברגע שהאינפורמציה הזאת מותנת או מונגשת לאדם שכרגע נפתח אצלו החלון הקריטי, האדם הזה הרבה יותר רגיש ללמידה ויכול ללמוד מיומנויות או כישורים בצורה הרבה יותר קלה, אוקיי? אם אנחנו ניתן את הקלט הנכון, המוח יתעצב בצורה אדפטיבית, ועל כן אנחנו נוכל להתאים את עצמנו למציאות המשתנה ביתר קלות. הדוגמה הכי קלאסית כאן זה שפה. אנחנו יודעים שהרבה יותר קל ללמוד שפות בגילאים המוקדמים, אוקיי? מאשר ללמוד אותה בגיל 40. למה? כי המוח שלנו נכנס לתקופת למידה קריטית, אוקיי? בזמן הילדות המוקדמת, ומאפשרת לנו לקלוט שפה באופן הרבה יותר קל. אנחנו פתוחים ללמידה בצורה הרבה יותר נגישה. אבל כמו הדוגמאות של שפה, אותו דבר קורה בחוש הראייה, וגם עבור המטפלים שבינינו אתם כמובן תזהו שגם היכולת שלנו לוויסות רגשי, גם היא קשורה לאיזשהו חלון הזדמנויות או חלון למידה קריטי, גם כמובן בגיל הינקות. יש המון מחקרים בנושא, כמו למשל בתי היתומים ברומניה, אוקיי? אותם בתי יתומים שבהם ילדים גדלו עם חסך רגשי מאוד מאוד גדול, לאותם ילדים היה ממש קושי לקיים איזשהו ויסות רגשי בגילאים מאוחרים. זאת אומרת,
הוויסות הרגשי הוא גם איזשהו output, הוא איזשהו תוצר של התנסות בתקופה שבה המוח מאוד מאוד רגיש ללמידה. וכמובן שכל מטפל או מטפלת תמיד שמים דגש על הילדות המוקדמת, ולא סתם, בגלל שזה הזמן שבו אנחנו רגישים במיוחד ללמידה של איך להפעיל את מערכת הוויסות הרגשית שלנו. זה דוגמה קלאסית, כל סטודנט לפסיכולוגיה, אוקיי? כדי להראות את החלון למידה הזה, זה בחור בשם לורנס, הוא רצה להדגיש את הנושא, הוא וידא שהוא הדבר הראשון שברווזים רואים ברגע שהם בוקעים מהביצה, מתרחשת למידה אצל אותם ברווזים, הם מקשרים אותו לאמא, ועל כן נוצרת למידה מאוד מאוד אינטנסיבית, מאוד מאוד מוקשת, שעכשיו לאורך כל החיים אותם ברווזים יראו את פרופסור לורנס כאמא שלהם. אוקיי? זו דוגמה מחיי הטבע לאיך המוח שלנו רגיש ללמידה בתקופה מאוד מאוד ספציפית, במקרה הזה ברגע שהברווזים בוקעים מהביצה. אם נחזור לחומרים פסיכדליים, אוקיי? היום אותן תיאוריות חדשות מדברות על חומרים פסיכדליים כפותחים את האפשרות של חלון למידה קריטי. אני חושב שדיברתם על זה גם בהרצאה הקודמת, אוקיי? עכשיו אני רוצה שנשים פה איזשהו דגש ואולי אפילו נשבור מיתוס, אוקיי? אני רוצה רגע שתהיו איתי בעניין. הרבה מאוד מהדיבור, גם על ידי אנשים שהם ממש מומחים בנושא, הרבה מאוד פעמים אומרים שחומרים פסיכדליים, הערך הטיפולי שלהם הוא בזה שהם מייצרים גמישות מוחית, אוקיי? אני רוצה להכניס פה קצת אלמנטים, כי האמירה הכללית הזאת יכולה ליצור, הייתי אומר, חוסר התאמה בין מה שבתכלס מתרחש, והייתי רוצה שנעשה פה הבחנה, כי זו הבחנה מאוד מאוד חשובה, ברגע שאנחנו נדבר ממש עוד מעט על טריפים קשים, אוקיי? גמישות מוחית מתרחשת כל הזמן, אוקיי? וזה לאו דווקא גמישות מוחית שאנחנו רוצים, אוקיי? למשל, אם אנחנו ניקח קוקאין, אוקיי? זה למשל דוגמה לגמישות מוחית מאוד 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 חזקה, אוקיי? אני לא בטוח שכולנו רוצים אותה. אנחנו לוקחים קוקאין, אנחנו מרגישים מאוד מאוד טוב, המוח שלנו לומד, החומר שווה טוב, החומר הזה שווה רצוי, ועל כן מתרחשת למידה מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד מוקשת, שהחומר הזה הוא טוב לנו. ומכאן אני בא ואני רוצה להגיד לכם, שגמישות מוחית כהגדרה היא ממש לא, אוקיי, מילה נרדפת לרווחה נפשית, ממש לא, אוקיי? תלוי איזה גמישות מוחית ואיך אנחנו עושים את הגמישות המוחית, וכאן למעשה אני רוצה שנייחד את החומרים הפסיכדליים הקלאסיים לפי היכרות עם שני מושגים, תחת הגמישות המוחית, אוקיי? אני רוצה שנחלק את זה להיפר גמישות ומטה גמישות. היפר גמישות זה מה שדיברתי עכשיו על קוקאין, אוקיי? למידה מאוד מאוד חזקה, שמתרחשת בזמן מאוד מאוד קצר, בעיקר על ידי דופמין, אוקיי? אנחנו מקשרים גירויים מסוימים עם דברים שאנחנו רוצים, וזה לאו דווקא הדברים שעושים לנו טוב. תחשבו על התמכרויות, תחשבו על, אתה יודע, whatever זה יהיה, הטלפון שלכם, פורנוגרפיה, אוכל, חומרים פסיכואקטיביים חזקים כמו קוקאין, אוקיי? זה היפר גמישות. מה שחומרים פסיכדליים עושים זה מטה גמישות. ומה ההבדל? חומרים פסיכדליים מכניסים את המוח שלנו לפוטנציאל ללמידה, ולא ללמידה פר סה. אני עכשיו נכנס, לקחתי, בוא נגיד, הייתי במחקר על אסיד, לקחתי 200 מיקרוגרם של אסיד, עכשיו המוח שלי נכנס לתקופה מסוימת שבה למידה היא הרבה יותר קלה, אוקיי? נכנסתי לחלון קריטי של למידה, ולמעשה אני מדבר על כניסה לאזור של למידה ולא למידה פר סה. אני מדבר פה על הפוטנציאל לגמישות מוחית, לפוטנציאל ללמידה עתידית, אוקיי? ופה באמת, אם אנחנו נוכל לקשר כל מיני חוטים, מכאן החשיבות של אינטגרציה, אוקיי? אנחנו נכנסים לאיזושהי תקופת זמן, בהתאם לסוג החומר ולהשפעה שלו, ל-X זמן שבהם המוח שלנו פנוי ללמידה, או רגיש מאוד ללמידה, אוקיי? ועכשיו השאלה, מה נעשה עם הלמידה הזאת? האם אנחנו נחזור על, אני יודע מה, דפוסים נוקשים מהעולם הקודם, כנראה שאנחנו לא נרוויח מזה יותר די, או שנשתמש בזה בשביל לדחוף את עצמנו הלאה ולשנות אלמנטים בעצמנו שאנחנו רוצים למען רווחה פסיכולוגית, אוקיי? אז הנה אנחנו ככה מובלים בצורה דעתי שעושה הרבה מאוד סדר בין למעשה להבין שלמידה או גמישות מוחית זה לאו דווקא
הדבר שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים פוטנציאל ללמידה, עכשיו נשאלת השאלה מה אנחנו לומדים, ולאלמנט של למידה, אוקיי, לחיוב ולשלילה, אנחנו נכנסים שוב לשאלה של גן עדן מול גיהנום, מה אנחנו נלמד בתקופת הזמן הזאת. ועכשיו אני רוצה שנייחד את השיחה שלנו לדיבור על טריפים קשים, אוקיי? ואיך אנחנו מתמודדים איתם בעולם המחקר, ואיך אנחנו יכולים ללמוד כלים כדי כמובן לעזור לנו ועצמנו אם בעתיד יהיה נבדקים של בדיקת פסיכדלית כזה או אחר, או אם חברים שלנו למעשה נתקעו או חוו טריפ קשה, שזו חוויה, כפי שאנחנו נראה ממש עוד מעט, מאוד מאוד לא פשוטה. אז כפי שאמרתי ממש בהתחלה, אנחנו יכולים לחלק את הטריפים הקשים לשני סוגים. הראשון אנחנו קוראים לו טריפ אקוטי, כלומר טריפ קשה בזמן השפעת החומר הפסיכדלי, אוקיי? ברגע שהחומר פעיל, אבל יש גם טריפים קשים מתמשכים או חוויות פסיכדליות מאתגרות מתמשכות, אנחנו קוראים לזה בשפה המחקרית, קוראים לזה שוק אונטולוגי, אנחנו כבר נראה מה זה, אבל בואו נתחיל מהאלמנט הספציפי שיותר קל להבנה, שזה טריפים קשים תוך כדי השפעת החומרים. אוקיי, בניתי לכם פה איזשהו סוג של מודל, אנחנו משתמשים בו במחקרים אצלנו למשל באיכילוב, ואפשר ליישם אותו ובאמת להבין לעומק מה עובר על אדם שנמצא עם טריפ קשה. אז אני רוצה גם שתדמיינו שלקחתם מינון גבוה של whatever, מסקלים, ועכשיו, אוקיי, מתחילים להתרחש כל מיני התרחשויות, ובואו נראה איך זה מתפתח לטריפ קשה אקוטי. אז קודם כל, כפי שאמרנו קודם, חומרים פסיכדליים מייצרים עכשיו הרבה רעש במערכת. איפה מייצרים רעש? באזורי חשיבה מתקדמים, עליהם דיברנו קודם, אוקיי? המציאות מתחילה להיות לא מוכרת, דברים שלקחנו כמובן מקודם פתאום לא doesn't make any sense anymore, אוקיי? המציאות מתחילה להיות קצת ביזארית, עולה אצלנו איזושהי תחושה של חוסר ודאות, ויחד עם חוסר הוודאות אנחנו מתחילים להרגיש שאנחנו מאבדים שליטה על מה שקורה. פתאום החשיבה שלנו, שהדבר שאנחנו נשענים עליו בדרך כלל, פתאום לא עובד לטובתנו, ואנחנו מתחילים כביכול בגרשיים לאבד את זה, אוקיי? אז התעצמות תחושת אובדן השליטה, ומה שקורה לרוב האנשים, בטח אם זה פעם הראשונה שהם עושים חומרים פסיכדליים, ופעם ראשונה שהחוויה היא כל כך אינטנסיבית, אנחנו מנסים לאחוז מחדש בשליטה. איך אנחנו עושים את זה בדרך כלל? אנחנו הולכים שוב לאותם אזורי מוח מתקדמים של חשיבה אנליטית, רציונלית, מסודרת, ואנחנו מנסים להאחז ביכולת הזאת על מנת לסדר את המציאות. אממה, אותם אזורים עכשיו מוצפים בחומרים פסיכדליים, יש שם הרבה רעש במערכת, אנחנו לא מצליחים להשיג את הוודאות שאנחנו רוצים מאותם אזורי מוח שבדרך כלל מסדרים לנו את המציאות בצורה מאוד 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 הגיונית. אנחנו נכנסים למעשה לסוג של איזשהו לופ שלילי, נכנסת ההתעצמות של תפיסת אובדן השליטה, החרדה עולה, אנחנו נכנסים לאיזשהו סוג של מצב רגשי קלסטרופובי, שסטניסלב גרוף, אחד מהמטפלים הפסיכדליים היותר מנוסים שיש לעולם הפסיכדלים להציע, קורא לזה תחושת האין מוצא, ובאמת יש פה איזושהי תחושה קלסטרופובית, כאילו אנחנו תקועים איזשהו לופ שלילי שאין יציל. אנחנו רוצים שליטה, רוצים לאזורי מוח בדרך כלל, רוצים שליטה, אנחנו מבעלים בשלבים, ההחלטה של אותם חומרים פסיכדליים, אנחנו מדברים, אז המערכת מתעצמת, מוספירה, אנחנו הולכים ומאבדים את זה, אוקיי? לא שומעים אותך כל כך טוב. זה רק את או שזה כולם? לא, אני חושבת שיש מצגת, במצגת יש משהו כבד, אז באמת לא, אתה קצת מקוטע. נגיד עכשיו באנימציה היית מקוטע. טוב, סבבה, אין יותר אנימציות, אז אני רק... הכל זז. ואם אתה מזיז את המיקרופון? האמת היא שהמיקרופון הוא מקובע, אני אנסה לדבר קצת יותר חזק ויותר לאט. אז למעשה אנחנו נכנסים פה לאיזשהו מעגל שלילי, המערכת האוטונומית שלנו מזהה מצב של חרדה, קורטיזול מופרש במערכת, קורטיזול לשחק תפקיד, אחרי זה אנחנו כבר נראה במיסוד הזיכרונות שלנו, למעשה אנחנו נכנסים לאיזשהו מצב של קטסטרופיזציה, הכל נראה איום ונורא, ומי שהיה לא עלינו עד לטריפ קשה, או שהיה עד לחברים שלו שעוברים טריפ קשה, בטח שמע את אחד מהמשפטים הבאים, הקטסטרופי, שבהם הקטסטרופה משחקת תפקיד משמעותי, כמו משפטים כמו הנה השתגעתי, מכאן זה רק לאברבנאל, או עשיתי נזק בלתי הפיך, אוקיי? שיניתי את חיי לחלוטין, עשיתי נזק שעכשיו אני לא יכול לתקן,
הרסתי לעצמי את החיים, החיים שלי מתחלקים עכשיו ללפני ואחרי, בית חולים פסיכיאטרי זה היעד הבא שלי, לפעמים זה יכול להיות מתורגם לשאלה האם אני מת, האם אני חי, האם אני אמיתי, האם המלווים שאיתי אמיתיים, אוקיי? אנחנו מתחילים ממש, אתה יודע, בשפה שאנחנו לא אוהבים להשתמש בה, זה מה שבתכלס החברה שלא מיודעת פסיכדליה קוראים אנחנו מתפלפים, אוקיי? זה בעצם התחושה הזאת של פאניקה, של חרדה מאוד מאוד גדולה, והרגשה שאנחנו תקועים, אוקיי? אז זה, אם אנחנו רוצים למסגר את זה, זה הטריפ הקשה האקוטי בזמן ההשפעה. לפעמים הטריפ הזה יכול להתמשך, אוקיי? ואז אנחנו בעצם מדברים על איזשהו מושג שאנחנו קוראים לו שוק אונתולוגי, כבר אנחנו נבין למה, אבל למעשה שערעור תפיסת המציאות הולכת ותופסת נפח יותר גדול בהוויה היומיומית. למה זה נקרא אונתולוגיה? אנחנו נלך צעד צעד, הכל יהיה מובן. אונתולוגיה זה איזשהו ענף בפילוסופיה שעוסק בתורת היש, מה קיים, מה אמיתי, ממה מורכבת המציאות, אוקיי? שאלות גדולות על מה מסתתר מאחורי הקיום שלנו, אבני הבסיס שהמציאות שלנו קיימת עליהם, אוקיי? המושג שוק אונתולוגי, אוקיי? בא לידי ביטוי בכך שחומרים פסיכדליים לפעמים יכולים לייצר חוויה שהיא מערערת את תפיסת היסודות שלנו של מה המציאות היא, אוקיי? בוא נהיה אמיתיים, לפעמים הזעזוע הזה של אבני הבסיס של מה העולם הזה בנוי עליו ומה אבני הבסיס של העולם הזה, לפעמים יש בהם ערך טיפולי רב, אוקיי? כמו למשל ההתחלה של המחקר הפסיכדלי בחומרים פסיכדליים קלאסיים היה על אנשים שלצערנו חווים איזושהי חרדה או דיכאון מכך שהם קיבלו הבחנה של מחלה סופנית, אוקיי? פתאום היקום או שאלת המוות נהיים הרבה יותר משמעותיים בחייהם, עולה הפחד, עולה תחושה של איזשהו ניאליזם, ולפעמים החוויה הפסיכדלית המהותית, אם זה פטריות או אסיד, יכולה לזעזע קצת את איך שהם תפסו את החיים לפני זה, להאמין, להיות יותר פתוחים לחוויות של איך העולם באמת בנוי, שאלות של האם יש התקיימות לאחרי המוות, או האם אני חוזר להיות אחד עם היקום כולו, יש לזה ערך טיפולי רב, אוקיי? לפעמים, באמת, אם אנחנו הולכים לחיוב של הדבר הזה, אנחנו באמת שומעים הרבה מאוד שאנשים אחרי חוויה פסיכדלית עוברים איזשהו שינוי של עולם האמונות שלהם. הם עוברים מתפיסה פיזיקלית של אינטראקציות פשוטות, עוד פעם אני שם את זה בגרשיים, בין חלקיקים שונים, וזה כל הקיום כולו, לבין תפיסות יותר רוחניות יותר, אוקיי? בהתאם אם זה יהיה לפי איזושהי פרדיגמה דתית או פרדיגמה רוחנית אחרת, אוקיי? אז יש פה מעבר מתפיסת עולם כזאת לתפיסה עולם אחרת, לפעמים בעיקר אחרי התפרקות של אגו שהתודעה שלנו נראה שנמתחת ומתמשכת ומכילה את כל היקום, אנשים מסיקים מתוך זה שאולי לכל דבר במציאות יש איזושהי רמה מסוימת של תודעה, זה נקרא פן-סייקיזם באנגלית, אוקיי? זה גם תפיסה מאוד מאוד שונה של המציאות כפי שהיא, לפעמים באמת כמו שדיברנו קודם זה מעבר מאתאיזם לאיזושהי אמונה במציאות של מעבר, אוקיי? כמו שאמרנו בדרך כלל חיובי, זה פותח תחושה של משמעות, של פתיחות וסקרנות, אבל אצל אחוז קטן ולצערנו לא מבוטל, החוויה הזאת היא מערערת מדי, אנחנו כאילו דוחפים את זה יותר, אוקיי? מעבר לרמה שאנחנו יכולים לחיות עם זה בשלום, וזה מתחיל ממש להטריד אותנו שאלות קיומיות אקזנציאליסטיות. וזה באמת בא לידי ביטוי במצוקה פסיכולוגית מתמשכת ומאוד מאוד קשה. אני שם פה איזושהי כוכבית שכל המחקר הפסיכדלי צריך לשאול את עצמו איזושהי שאלה אתית, אולי אנחנו נדבר על זה בשאלות ותשובות, האם אנחנו יודעים מה אנחנו מעניקים לאותם נבדקים, האם אנחנו לוקחים בחשבון שאנחנו יכולים לערער להם את תפיסת המציאות באופן כל כך רדיקלי, אוקיי? בטח יצא לנו לדבר על זה בהמשך, אבל אם אנחנו נחזור רגע לחומרים הפסיכדליים כפותחים אפשרויות ללמידה, ואנחנו נשאל שוב מה נלמד, אוקיי? אולי אנחנו רוצים להימנע מלמידה שהיא אגרסיבית מדי בשאלות קיומיות שיכולות אולי להוביל לטריפים קשים מתמשכים. אני מביא כאן את אירווין יהלום, אחד מהפסיכולוגים האקזיסטנציאליסטים הגדולים ביותר, כדוגמה לאיזה אפיקי למידה אנחנו יכולים ללמוד על שאלת הבדידות בחיים, על שאלת חוסר המשמעות, למידה על מהות החופש והאחריות, או על שאלת המוות, אוקיי?
לפעמים אנחנו יכולים למצוא את עצמנו אחרי טריפים משמעותיים ממש מתעסקים בנושא הזה ביתר סט, אוקיי? ואם אנחנו נביא עוד פסיכיאטר מעניין בשם רונלד ליין, הוא מציג לנו את החוויות הפסיכדליות המהותיות האלה, הרדיקליות האלה, כאיזושהי סוג של מלחמה בין תפיסות עולם או תפיסות אמת, וכאן אני מזכיר לכם את המאפיין הנוסף של חומרים פסיכדליים כמגע עם תחושת אמת חזקה מאוד שאפשר לבסס עליה איזושהי תפיסת חיים. אנחנו נכנסים לאיזשהו דיסוננס קוגניטיבי בין תפיסת העבר שלנו, של מה העולם, לבין תפיסת העתיד של איך העולם נראה אחרי החוויה הפסיכדלית המשמעותית. ולפעמים אותו דיסוננס יכול להיות מאוד מאוד מאתגר ויכול לסחוב אחריו מצוקה פסיכולוגית מהותית. במחקר היום אנחנו כן יכולים לדבר על איזשהם גורמי סיכון לטריפים קשים מתמשכים. קודם כל, מי שעבר טריפ קשה, אקוטי, שדיברנו עליו קודם, הוא בסיכון גבוה יותר לחוות טריפ אקוטי, או חוויות פסיכדליות מאתגרות מתמשכות, אוקיי? זה סימן סכנה מספר ראשון. למשל, בנוסף, אנשים שנכנסים לחוויה פסיכדלית בזמן של איזושהי תקופת מעבר בחיים שלהם, או בין עבודות, או בין החלפה של בני זוג, אוקיי? במצב של איזשהו חוסר יציבות במבנה הבסיס שלהם, גם הם יהיו בסיכון. מצבי דחק או חוסר יציבות, למשל אנשים שפונים לטיפול פסיכדלי אחרי גירושים, או אחרי מוות לא עלינו של אדם קרוב, אוקיי? אלה אזורים שבהם אנחנו הרבה יותר רגישים לחוות טריפים משמעותיים, אבל יכולים ללכת לשני הכיוונים, אוקיי? ואם אנחנו רוצים באמת להבין מה מתרחש במוח של אדם, או במחשבה, או בנפש, יותר נכון, של אדם שעבר טריפ שחווה חוויה פסיכדלית מאתגרת מתמשכת, אנחנו יכולים לדבר על איזשהו אפיק חשיבה מסוים, של איזשהו בלבול קיומי מתמשך. ואז זה בא לידי ביטוי בעיסוק אובססיבי בשאלות של משמעות שדיברנו עליהן קודם, עיסוק אובססיבי במציאת פשר לחיים האלה, מה התכלית שלנו כאן, או עיסוק אובססיבי בשאלת המוות, מה קורה אחרי, האם תוך החוויה הפסיכדלית ביקרתי באזורים האלה, האם לא, מה זה אומר עליי, מה המשמעות לעתיד של הדבר הזה. יש איזשהו לפעמים, אם הטריפ האקוטי היה קשה, אוקיי? יש איזושהי אכזבה מעולם הרוח, אני חשבתי שאני נכנס לעולם מדהים וחוויתי חוויה כל כך קשה, זה יכול להגיע גם עם תחושת אכזבה מאוד מאוד גדולה ותפיסה של אכזבה מעולם הרוח. לפעמים זה יכול גם להיות מתורגם לסוג של ניהליזם כולל, משתק, שאין משמעות לכלום, שאנחנו תקועים באיזשהו וויד, אוקיי? אלה סוגי למידות שאנחנו פחות רוצים. לפעמים זה קורה שחווים מה שנקרא, זה מילה קצת פנסי, לבוא ולהגיד בדידות סוליפסיסטית. אני מניח שיצא לכם פעם לחשוב את המחשבה הזאת, אוקיי? רק תחשבו שיש אנשים שממש נתקעים בה, שלמעשה אנחנו חיים בסימולציה, אוקיי? שאנחנו יכולים להיות בטוחים רק בתודעה שלנו עצמנו. כל מה שמחוץ לתודעה שלנו אנחנו רק משערים שקיים, אנחנו לא יכולים להשיג תחושה של ודאות אמיתית שהאדם האחר קיים. מבחינה פילוסופית, העולם שבחוץ יכול להיות אשליה אחת גדולה, או סימולציה. למעשה אנשים אחרי טריפים קשים מתמשכים, הרבה פעמים מדברים על איזושהי תחושה של בדידות ומצוקה נפשית מאוד מאוד גדולה, מתחושה שהחיים הם למעשה איזושהי סימולציה ושום דבר לא אמיתי. לפעמים זה גם מגיע לידי ביטוי לשאלות של זהות, הרבה פעמים אנשים אחרי טריפים מגלים את עצמם בצורה אחרת שהם לאו דווקא אוהבים, שינויים למשל במשיכה המינית או בתפיסת האני בכל מיני מובנים אחרים של החיים, ויש איזשהו שבר אישיותי מאוד מאוד גדול שגם הוא יכול להיות מתורגם לחוויה פסיכדלית קשה ומתמשכת. הקשיים הרגישיים, כן, אנחנו נדבר פה על כל מיני מושגים כמו הדפרסונליזציה, כלומר תחושה שהעולם בחוץ לא אמיתי, אוקיי? המציאות לא אמיתית, או דריאליזציה שהחיים, התהפכתי, הקודם היה של אני לא אמיתי וכאן זה המציאות בחוץ שלא אמיתית, אוקיי? הטלת ספק מהותית באבני היסוד של איך החיים האלה בנויים. יש אימה מאוד מאוד גדולה מבדידות כמו שדיברנו קודם, האם אני הדבר היחידי בעולם הזה, האם אני יכול להיות בטוח בקיומו של אדם אחר. לפעמים יש הצפה מאוד גדולה של חרדה ופרנויה, במיוחד אם אנחנו מדברים על DMT, אוקיי? אם זה איוואסקה או על ידי עישון, הרבה פעמים אנשים פוגשים במהלך הטריפים כל מיני מפגש עם ישויות שונות, אוקיי? לפעמים אנשים תופסים את אותם ישויות כשדים, כרוחות, ולפעמים אם הטריפ הקשה מתמשך, הם יכולים להגיע לאיזושהי פרשנות שהם תחת האחיזה של אותה דמות חיצונית שעדיין משפיעה עליהם,
חוויה מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד לא נעימה, רואים את זה הרבה אצל תיירים שמגיעים, תיירות האיוואסקה בדרום אמריקה, רואים את זה המון לצערי. כמובן תחושה של ריקנות גדולה, מתחזק עם הניהיליזם שדיברנו עליו קודם, וייאוש עמוק מהמצב שלי, מאין מוצא, מאין אף מזור, ואני מרגיש מאוד מאוד בודד, אוקיי? ולפעמים אם יש שינוי אישיותי מאוד מאוד גדול, גם אבל על האישיות שהייתי בעבר יכולה לבוא לידי ביטוי. איזושהי מחשבה רומינטיבית על למה עשיתי את זה, איבדתי את רכיבי האישיות שהיו כל כך חשובים לי בעבר. פעם הייתה לי שמחת חיים, עכשיו שמחת חיים כביכול נעלמה לחלוטין. קשיים חברתיים, אני לא צריך להרחיב פה, אנשים שחווים את זה בדרך כלל מתבודדים, אוקיי? כי הם לא מרגישים שהמציאות בחוץ יכולה לתת להם איזשהו מזור, ויש קושי מאוד מאוד גדול באינטראקציות, ולהחזיק עבודה ובית ולימודים, אנחנו באיזושהי דיסאוריינטציה, מה אמיתי, מה לא אמיתי, עיסוק אובססיבי באבני הבסיס של הקיום. ובגלל זה שוב אני בא ואומר, אנחנו מדברים על שוק אונתולוגי, זעזוע לאבני הבסיס של מהי המציאות. PTSD? אולי, כי אנשים שחווים טריפ קשה מתמשך מספרים על כל הקטגוריות שאנחנו בדרך כלל מזהים עם פוסט טראומה, אם הן מתמשכות מעל לחודש, 3 חודשים, תלוי לפי איזה מניואל אתם עובדים, ממש יכולים לשחק פה תפקיד משמעותי, עוררות, חרדה מתמשכת, חודרנות, אם זה באמת בסיוטים או בפלשבקים של החוויה הפסיכדלית המאתגרת, רגש שלילי, לא צריך להרחיב פה, הימנעות מכל דבר שמזכיר חומרים פסיכדליים, שמזכיר טקסים, שמזכיר, תלוי באמת באיזה סיטואציה האדם עצמו לקח את החומר הפסיכדלי, אוקיי? אבל אני חושב שכמטפלים אנחנו כן צריכים לחשוב על איזושהי חוויה פוסט-טראומטית שהתוצאה שלה היא חוויה פסיכדלית מאתגרת, ואין על זה יותר מדי דיון, ולפי דעתי שווה שניתן על זה דגש. אבל אחרי ששקענו פה בעומק, יש הרבה דרכים לצאת מזה, וזה מאוד מאוד חשוב שנשים על זה דגש, אוקיי? יש הרבה מאוד כלים שאנחנו בעולם המחקר ממש נעזרים בהם, בשביל להוציא אנשים מאותה חוויה של טריפ קשה מתמשך, או טריפ קשה אקוטי, אוקיי? אם אנחנו נשים רגע דגש על הטריפ הקשה המתמשך, שהוא יותר מאתגר מבחינה טיפולית, אוקיי? ונסתכל על כל מיני כלים קוגניטיביים שאנחנו יכולים להפעיל, אנחנו נדבר על התנתקות קוגניטיבית, מה הכוונה בזה? בתכלס הסחת דעת, שיכולה להיות מאוד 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 משמעותית עבור אנשים שיש להם איזושהי מחשבה אובססיבית על מהות הקיום, אוקיי? ללכת לראות סרט, אוקיי? סתם בצורה הכי פשוטה. אבל אם רוצים להיכנס קצת יותר לעומק הטיפולי, אנחנו יכולים לדבר על טכניקות של קבלה וקנייה, לקבל את המצב החדש, ולראות שהוא לא כזה מאיים אולי כמו שחשבנו, ברגע שאנחנו מקבלים אותו. קצת כמו טיפול בחשיפה למצב תודעתי שהוא מאתגר. לפעמים אנחנו יכולים להשתמש בטכניקות של לכתוב על גישות יותר נרטיביות, אני מייצר איזשהו מרחק קוגניטיבי מהחוויה, עכשיו אני יכול לכתוב עליה, אני יכול לעצב אותה בצורה אחרת, אוקיי? אני מקבל איזשהו מרחק עם מרווח נשימה, ואני לא מזדהה בצורה אבסולוטית עם הטריפ הקשה. כמובן שגם טכניקות של חמלה והכרת תודה על מה למדתי מאותם טריפים קשים, גם יכולה לשחק תפקיד מאוד מאוד משמעותי. אם נסתכל על טכניקות יותר התנהגותיות, אנחנו יכולים, ופה אני אומר לכם את זה באמת מרוב הפעמים שיצא לי לטפל באנשים כאלה, הדבר החשוב ביותר זה לחזור להרגלים ישנים, ליצור איזושהי תחושה של המשכיות בין העולם שהיה לפני הטריפ לעולם של אחרי הטריפ, אוקיי? לראות שהחיים ממשיכים, אוקיי? שזה לא סוף הדרך, ולקצת להיזכר בעולם שהיה לפני ולהשיג מחדש איזושהי תחושה של יציבות. הסחות דעת דיברנו עליהם קודם, שיתוף במיוחד אם זה עם מטפל מיודע פסיכדליה, אוקיי? גם פה מדברים פסיכדליה, יש להם קורס הכשרה, יש עוד גופים כמו אימפולס למשל, שעושים עבודה נהדרת להכשיר מטפלים שהם מיודעי פסיכדליה, אוקיי? הרבה אנשים גם מרגישים שיציאה לטבע, בילוי יחד עם בעלי חיים למשל, מאוד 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 יכול לעזור, אוקיי? פה זה טיפול פסיכולוגי לכל דבר ועניין, כן? אין פה איזשהו עניין חדש, אבל מאוד מאוד רלוונטי, החלק האקטיבי ברגע שאנחנו מדברים על דברים. חינוך, אוקיי? אנחנו מאוד מאוד חשוב עבור האדם זה למצוא איזשהו מסגור לחוויה הפסיכדלית הקשה, אם זה מסגור פילוסופי, רוחני, מדעי, whatever it will be. לי למשל אני מוצא שמאוד מאוד עוזר להבין את היסודות הפיזיקליים, הכימיים, הנוירופיזיולוגיים, אוקיי? אבל איכשהו למסגר את החוויה הפסיכדלית הקשה
על מנת לתת לה גבולות, והיא לא יותר אמורפית ויכולה להפתיע אותי בכל מיני כיוונים. המרווח הבין אישי, כן, גם כאן אין יותר מדי הפתעות, קהילת מתמודדים, יש הרבה אנשים שחוו טריפים קשים, לצאת ולדבר על זה, משפחה, חברים, מטפל מיודע פסיכדליה, כמו שאמרנו, בילויים בעלי חיים, טכניקות של קרקוע, זה באמת כל הדברים שאתם מכירים, מדיטציה, אני שם פה איזשהו דגש, כי לפעמים כניסה למצב מדיטטיבי יכול להכניס איזשהו מצב של מחשבות חודרניות, אבל אם המדיטציה היא מתמקדת במנטרות למשל, או תרגול קשבי להחליף את הקשב, הן טכניקות שמאוד מאוד עוזרות. יוגה ועבודה עם הגוף, מושלם, אוקיי, עוזר כמעט לכולם, הבעה יצירתית, ריקוד, שירה, כתיבה, אוקיי, שחרור גופני כזה או אחר, לעבוד עם הגוף, מאוד מאוד רלוונטי לאנשים שתקועים באיזשהו ואקום, אוקיי? תרגול רוחני, שאלת הטריפ המתקן, גם שאלה עבורנו מטפלים לעתיד, האם כדי להתגבר על טריפ מאתגר, אנחנו צריכים להיכנס מיד לעוד טריפ כדי ליצור איזושהי חוויה מתקנת, כל אחד מאיתנו יש לו את הגישות שלו, הדעה שלי מאוד מאוד ברורה על הדבר הזה, אבל אפילו בלי שאלת הטריפ המתקן, תרגול רוחני ללא פסיכדלים זה גם דבר שמאוד מאוד יכול לעזור, דיברנו על גישות אולי קצת יותר מעולם המזרח, גישות שהן לא מערביות, כדי למסגר שוב את אותה חוויה של טריפ קשה. מה אנחנו לא עושים? אנחנו לא מתבודדים, okay? אנחנו לא מסתירים מהיקרים לנו, מהמשפחה, חברים, מהמטפלים, אנחנו משתפים ועוד פעם משתפים, אנחנו לא מתייעצים עם גוגל, אוקיי? נכנסים לבלוגים כאלה ואחרים שבהם יגידו לנו, הסיבה שאתה עדיין מרגיש אוף, עדיין מרגיש חרדה, זה בגלל שהרוח, אותו ספיריט שפגשת במסע האיוואסקה עדיין משפיעה עליך, אנחנו כמובן גם לא ניקח כל מיני עצות על שימוש בקנאביס או כל מיני חומרים אחרים, אוקיי, בזמן שאנחנו תחת מצוקה נפשית מאוד מאוד גדולה, או לא נעשה איזושהי אינטגרציה עם אינטלקטואלים מטעם עצמם. תתפלאו כמה הפורומים יכולים להיות מאוד מאוד מתאים ומאוד מאוד לא אחראיים. פה אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלה תרבותית, האם החברה שלנו יודעת להכיל שוק אונתולוגי, או שהם יראו אותנו כמישהו שהתפלפ, אוקיי? שאלה תרבותית ממש גדולה. ועכשיו לסיום, ואנחנו ממש מסיימים, אני רק אשתף אתכם שבמחקרים שלנו אנחנו שמים דגש, אוקיי? בהכנה, כי עדיף למנוע טריפ אקוטי קשה או מתמשך, ואנחנו יודעים לעשות את זה אם אנחנו מכינים את הבן אדם בצורה מיטבית. קודם כל אנחנו מדברים על סינון, דיברתם על זה גם בהרצאה הקודמת, אנחנו לא מקבלים אנשים שיש להם איזשהו רקע פסיכוטי במעגל הקרוב, אמא, אבא, אחים, אחיות, אם יש ילדים, אוקיי? הם לצערנו כרגע העולם המחקרי לא יודע איך להכיל את זה, ואנחנו עדיין על איזשהו סימן שאלה שם, אבל אנחנו לא לוקחים סיכונים, אוקיי? בשלב ההכנה יש לנו כלל ברזל, אנחנו מנסים לצמצם את מידת חוסר הוודאות, אוקיי? למינימום האפשרי. אנחנו נעלה את מידת הוודאות, אנחנו נעלה את מידת הביטחון, אנחנו נרגיש הרבה יותר משוחררים לשחרר ולהעניק שליטה לאיך שהטריפ מתפתח, ואנחנו לא ננחם באותו דיסוננס קוגניטיבי. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מנבדים על החוויה הפסיכדלית, על החומר הספציפי, אצלנו אנחנו מלמדים על פסילוסיבין ועל המינון שאנחנו נותנים, ולמשל מה קורה במוח תחת אותם חומרים, ולמה יש את הבלבול הזה, למה מרגישים מעל זמן, למה מרגישים דיסאוריינטציה, למה הגבולות מתפרקים, אוקיי? לפעמים זה מאוד מאוד עוזר לרדת לרמה הכימית, אוקיי? אנחנו יכולים לבקש להם לתרגל מדיטציות, או כל תרגול של ויסות רגשי כזה או אחר, אנחנו מוודאים שהאדם יודע שאם הוא נכנס למצב של חוויה פסיכדלית אינטנסיבית, יהיה להם את הכלים, לא הייתי אומר לצאת, כי זה מה הדבר שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לגרום להם לשחרר ולהיכנע, ולתת לחוויה הפסיכדלית להתפתח בכיוון עצמה, תוך כדי שאנחנו בעמדה של סקרנות, אנחנו כבר ניגע בזה, לפעמים מאוד מאוד עוזר לחזור על מנטרות, אוקיי? יש הרבה מאוד נבדקים שמבקשים שנזכיר להם, Okay? שזה יעבור, שזה זמני, שזה מה שהחומרים עושים, חלק מהנבדקים אוהבים להקליט את עצמם בטלפון, okay? והם משמיעים את זה לעצמם ברגע שהחוויה אינטנסיבית מדי, ואז הם שומעים את עצמם, אומרים, תכוננו לזה, זה יעבור, תסמוך על זה שזה יעבור, תשחרר, תיתן לזה לזרום. אנחנו מאוד אוהבים להשתמש במטאפורות, אני אדלג על זה כי זה בעל תורה ואני לא רוצה שתשמעו אותי לא טוב, מטאפורות יכולות להיות למשל כמו אתם נכנסים לים ביום של הרבה מאוד זרמים, אוקיי? הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה להילחם בזרם, כי אנחנו נוטש, בסופו של דבר נטבע. אם אנחנו נתקלים בזרמים, הדבר הטוב ביותר שאנחנו יכולים לעשות זה להרפות, להרים ידיים, לתת
לזרמים לעשות את שלהם, ואנחנו נצא בסופו של דבר יחד עם הזרם לחוף בצורה בטוחה. אותו דבר עם החוויה הפסיכדלית, היא מאוד רועשת, היא מאוד גועשת, אנחנו צריכים להילחם באינסטינקט של לחפש איזושהי אחיזה במוח הרציונלי, אנחנו מתמקדים בגוף, אנחנו מרפים ואנחנו נותנים לטריפ לעשות את שלו, ולא סתם טריפ פסיכדלי נקרא טריפ, אוקיי? ליהנות מהטיול, להיות בעמדה של סקרנות ופתיחות, ובסופו של דבר אנחנו כן יכולים לבוא ולהגיד שלפחות אצלנו במעבדה וגם מגוף המחקרים אנחנו יכולים להגיד שזה עוזר מאוד, אוקיי? לסיום, אני רוצה שאולי נפתח פה איזושהי שאלה לדיון או משהו שאתם יכולים לחשוב עם עצמכם, אנחנו נשבור מיתוס שני שאולי קיים ובטח קיים אצלנו בקהילה, של האם יש בכלל דבר כזה טריפ שלילי, האם יש טריפים שאנחנו יכולים לסווג אותם כשליליים, או למשל שכל טריפ הוא איזושהי הזדמנות ללמידה, או שאלה מבחינה טיפולית יותר גדולה, האם אנחנו חייבים לעבור דרך איזשהו כאב נפשי על מנת לפתור קושי פסיכולוגי כזה או אחר, אוקיי? אני לא בטוח שהתשובה פה היא חד משמעית, אוקיי? יכול להיות שאנחנו קצת יורשים פה איזשהו מוסר פרוטסטנטי כזה או אחר, שאנחנו חייבים לעבוד קשה על מנת לראות תוצאות. אני שואל את עצמי, אחרי שראינו מה טריפים קשים הם, בטח הטריפים הקשים המתמשכים, האם אנחנו באמת חייבים לעבור את זה על מנת לצלוח איזשהו עניין? תתפלאו לשמוע שגם אצלנו בקהילה, הרבה מאוד מטפלים מאמינים שחייבים לעבור דרך הקושי על מנת לראות הצלחה. אני רוצה לשים על זה סימן שאלה, לא שיש לי את התשובה, יש לי את האינטואיציה הספציפית שלי ואפשר לדון בזה, אבל אני לא בטוח שאנחנו צריכים לקבל את זה כמובן מאליו. וזהו למעשה, ואם יש לנו זמן לשאלות אני הכי אשמח, אם לא בא לכם לשאול את זה בפורום הזה, תיצרו איתי קשר באינסטגרם ואני מבטיח לענות על כל השאלות, ונראה לי זהו, יאללה בואו נראה מה עולה לכם בראש. לי יש שאלה. אפשר? כן, בטח. אמרת שזה נורא ברור מה העמדה שלך לתקן, ואני לא יודעת מה העמדה שלך. מה אתה חושב? רגע, באיזה שאלה? אנחנו מדברים על הטריפים הקשים, אם חייבים כן, לעבור נכון דרך אמרת. קושי? לא, נכון דיברנו על זה שיש שאלה, יש אנשים שאומרים כן כדאי לעשות דרך טריפ מתקן כדי לפתור את החוויה. כן, בטח. בעיניי ממש לא. אוקיי, אני מאוד מאוד נחרץ על זה. אני חושב שטריפים קשים יכולים להיות מאוד מאוד טראומטיים, מאוד, אוקיי? ואם אנחנו לא מרגיעים את המערכת האוטונומית שלנו, אוקיי? ואנחנו מגיעים למקום שאנחנו מבוסתים, ואנחנו יודעים איך לקרקע את עצמנו, לפי דעתי זו טעות להיכנס לעוד טריפ. יש אנשים שזה עובד להם, אוקיי? ושמעתי על הרבה כאלה. אבל שמעתי על עוד יותר אנשים שזה רק החמיר את המצב. זה להיכנס שוב למצב של בלבול מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד קשה לשלוט שם. אם לא למדת מהחוויה הפסיכדלית הקשה, אני באמת מאמין ששווה לחכות עם עוד טריפ נוסף, ולא לבלבל את המערכת האוטונומית שלנו עוד יותר. אל תשכחו שהחומרים הפסיכדליים הקלאסיים, כפי שדיברנו קודם, הם מעלים את הפעילות של המערכת האוטונומית, יותר קורטיזול במערכת, הרבה יותר קשה להגיע לאיזשהו מקום של יציבות רגשית. אז אני הייתי מחכה. כמה זמן היית מחכה? סורי, דיברתם ביחד, לא שמעתי? רק תגיד לי כמה זמן היית מחכה בין טריפ מאתגר אקוטי לחוויה פסיכדלית אחרת? אני לא חושב שזה בר מדידה, אני חושב שזה עניין מאוד מאוד אינדיבידואלי. אני בכלל מטיל ספק אם צריך להיכנס עוד פעם, יש כאלה שכן, יש כאלה שלא, זה מאוד מאוד אישי ואין לנו מספיק מחקר לבוא ולהגיד אנחנו יודעים שכניסה אחרי שנה היא טובה יותר מכניסה אחרי שנתיים, אנחנו לא יכולים להגיד דבר כזה. וגם ראיתי פה אחת מההערות שהיא מאוד מאוד נכונה, למרות שהמחקר הזה עדיין בסימן שאלה, לפעמים אם אנחנו בעצם מעוררים יתר ונכנסים למצב של דחק על דחק על דחק, זה יכול גם להיגמר במה שאנחנו קוראים באנגלית drug induced psychosis, אוקיי? או פסיכוזה שהתוצאה שלה או כפסיכוטי כתוצאה משימוש בסמים. אז אני הייתי מאוד מאוד נזהר בזה, ושוב לתת את הדגש כמה חשוב להיות מטפלים לידי פסיכדליה על מנת להבין את המנגנונים מאחורי זה, לדעת את הסיכונים, אוקיי? אנחנו לא במקום שאנחנו יכולים לפי דעתי עדיין לקחת הימורים בכיוון הזה, המחקר עדיין לא מתקדם מספיק
לצערי. אולי בעתיד אנחנו נדע, כן? וזה באמת אפשרות. אבל בעיניי אנחנו עדיין לא שם, וזה כל מקרה לגופו. אני הייתי תודה. רוצה לשאול משהו. כן, בטח. האמת שאני אתמול חוויתי חוויה כזאת, תחת השפעה של DMT, זה פעם ראשונה, אני עושה הרבה פסיכדלי, וזה היה פעם ראשונה שבאמת חוויתי חוויה של וואו, וזאת הייתה החוויה הראשונה שתיארת, לא החוויה הקשה, דווקא הפוך. זאת הייתה חוויה של, הייתי באיזה ממלכה עם מידע שהגיע דרך האור, ופשוט מאוד מקרקע, מאוד, מאוד נכון, מאוד מדויק, מקום שאתה רוצה להישאר בו, אתה פשוט רוצה להישאר שם, ואתה רוצה אפילו לחוות מזה עוד. והשאלה שלי היא, אני פועלת לפי התחושות שלי, לפי הבטן שלי, מה שמרגיש לי. אני עושה גם אמניטה, אני לוקחת גם פטריות מרפא. אתמול ספציפית הייתי גם על פטריות, גם על LSD, וסיימתי בצ'אנגה שזה היה DMT. זה היה פשוט וואו. אני אישית יכולה להגיד מהחוויה שלי, זה שזה עניין של התנגדות. פשוט הטריפ הרע זה כשאתה מתנגד. פשוט לשחרר, ואז זה לשחרר את ההתנגדות בכלל גם בחיים. אז השאלה שלי היא, אם אני יכולה לעבור לאיזשהו מצב של סיכון, זאת אומרת, כמה, נגיד מתי מותר לי לעשות עוד פעם כזאת חוויה? כמה זמן מותר לחכות, או אם יש דבר כזה בכלל, שזה מאוד אינדיבידואלי. קודם כל, אני אגיד כמה דברים. קודם כל, אני מאוד שמח שהיה לך טריפ טוב ומשמעותי ומיוחד מאוד. אני באמת שמח לשמוע את זה. אני מאוד מסכים איתך שההתנגדות שבאמת דיברנו עליה, לחזור שוב למוח האנליטי, האזורים הקוגניטיביים המתקדמים, לנסות להיאחז בהם, הם יוצאים משליטה, אנחנו לא מצליחים ואנחנו נכנסים לאיזשהו לופ. שוב, אני צריך להיות פה אחראי ולהגיד אני לא יודע, כי העולם המחקר לא יודע. אני כן יכול לבוא ולהגיד שרוב המחקר הפסיכדלי על חומרים פסיכדליים קלאסיים מדברים שהסיכוי לפסיכוזות, לאנשים שאין להם רקע גנטי כזה, הוא מאוד מאוד נמוך, לא בלתי קיים, okay? אבל הוא מאוד מאוד נמוך, מספיק נמוך בשביל שיהיו כל כך הרבה מחקרים בחומר הספציפי הזה. אבל לצערי אני צריך להחזיר אותך למקום של אנחנו לא באמת יודעים. אני מוכנה להשתתף במחקרים שלכם. קודם כל ברור, אנחנו יכולים ממש לשים את הקישור אם קרן תעזור לנו של בית ספר סגול לחקר המוח, אנחנו יושבים באיכילוב, אנחנו שייכים לאוניברסיטת תל אביב, אנחנו עושים מחקרים ב-PTSD כרגע עם פטריות, אנחנו עושים גם PTSD בקטאמין, ואנחנו אני עושים... פוסט-טראומטית באמת. טוב, אני גם בטוח כזה, אם לקחת את האינסטגרם, אני בכיף אענה על שאלות אישיות, אני הכי אוהב לעשות את זה, אז לא להסס, ליצור איתי קשר, ואפשר לדבר על הכל שם. אפשר? שאלה? בטח, בטח. תודה. אהלן אודי. היי. אז בהמשך לשאלה שלך, כי זה קצת דעה אישית, אז נשאלת השאלה, האם באמת יש דבר כזה טריפים שליליים? כי כאילו באמת יש אנשים שאתה יודע, תפקדו על 9,000 ומאותו רגע הם בחרדות בבית, ויש כאלה שהייתה להם רק תקופה ממושכת של, אז אני אשמח לשמוע את הטייק האישי שלך. אוקיי. שאלה באמת טובה וראויה. אני חושב שיש דבר כזה טריפים קשים. אני חושב שזה לפעמים גם יכול להיות מתורגם לחוויה פוסט-טראומטית, ולצערי ראיתי מקרים כאלה, גם שיצא לי לעבוד בפרו עם איוואסקה, גם בסיטואציה קלינית מחקרית. אני מאוד מאוד שמח שלא ראינו את זה, ובאמת הסיכויים מאוד מאוד נמוכים. זה בדרך כלל קורה טריפים כאלה ברגע שאנחנו נכנסים לא מוכנים, אם הסט שלנו לא מוכן, או אם הסטינג לא מוכן, ונוסיף עוד קוד למשולש הזה, שזה גם המינון, אוקיי? המינון משחק תפקיד מאוד מאוד משמעותי באיך שהחוויה הפסיכדלית תתפרש. אני בגישה שיש דבר כזה טריפים קשים ושווה להימנע מהם. אני לא מאמין שבשביל רווחה פסיכולוגית אנחנו חייבים לעבור דרך קושי. אני חושב שזה איזשהו משהו שירשנו אוטומטית, באמת מאיזושהי תפיסת עולם שאומרת שחייבים לעבוד קשה בשביל לראות צורך.
אני אדייק, אני אגיד שלפעמים כן צריך, אבל לא תמיד צריך, וזו הבחנה ממש ממש חשובה. לפעמים זה מאוד מאוד חשוב, בטח בחוויות פוסט-טראומטיות שאנחנו רוצים לאבד את החוויה פעם אחרי פעם בצורה יותר בריאה, אוקיי? שתעזור לנו לתייג את אותם אירועים טראומטיים במוח. אבל להגיד לך שאני בטוח שעבור כל קושי נפשי אנחנו חייבים ללכת ללב הקושי ולחוות אותו מחדש, אני לא מאמין בגישה הזאת. יש אנשים שיחלקו עליי, וזה באמת שאלה פתוחה, זו שאלה של עמדה, איפה הפילוסופיה הטיפולית שלך עומדת. אני חושב שגם בטיפול קונבנציונלי אנחנו לא תמיד חייבים, וגם כמובן אנחנו לא חייבים טיפים קשים, ויש דבר כזה שנקרא טיפים קשים, ואם אפשר להימנע מהם, אני ממש חושב שעדיף. אבל זו הגישה האישית שלי. תודה. אפשר? כן, בטח. אהלן. היי. רותי. אני מצטרפת לאמונה שלך שלא חייבים לעבור דרך קושי. אני כן מאמינה שמי שמאמין שהוא חייב לעבור דרך קושי, אולי הוא לא יצליח בלי זה. כי זאת התפיסה שלו. אבל טוב. אבל לשאלתי, כשאני נבהלת בחוויה פסיכדלית, אז עוזר לי לקרקע את עצמי. ולהגיד לעצמי, אני הגעתי היום מפה ופה באוטו שלי ואני אחזור כאילו איזשהו, והמסר שקיבלתי במחשבה לעבוד ככה עם מטופלים, זה שאני נבהלת ואז אני בעצם לוקחת להם את התמוססות הגבולות, ואני עלולה לקרקע אותם, ואני שואלת איפה עובר הקו, איך יודעים מתי נכון לעזור למישהו ולהזכיר לו שהוא במציאות והכל בסדר וזה ייגמר בעוד כך וכך שעות. אני חושב שוב, אם היינו במקום שהמחקר היה מספיק מתקדם והייתי יכול לבוא ולהגיד לך, את יודעת מה, יש רגעים שבהם אל תקחי סיכון ותתני להם לחוות חרדה, אז הייתי אומר אוקיי, אולי יש מקום לא להתערב. אנחנו לא שם. אני חושב שכרגע אנחנו חייבים להיות אחראים, וברגע שאנחנו קולטים מצוקה, וזה באמת עניין של תכנון הטריפ מראש, אוקיי? למשל במחקרים אצלנו, אנחנו עובדים על סימנים שבהם הבן אדם יביע, אפילו אם זה בצורה לא מילולית, שהוא מעוניין בעזרה שעליה כבר דיברנו קודם. אם זה מתן יד, אם זה חזרה על מנטרות, זה יעבור, זה יקרה וכולי. אנחנו עובדים על זה מראש, ואנחנו מפעילים את זה בזמן אמת ברגע שיש צורך, אוקיי? אני מאמין שאנחנו כן, האחריות שלנו זה לצמצם, כאחד שעשה המון מתכסים בעצמו, אני יכול לציין שההתפרקות אגו, ההתנוססות הגבולות, עבורי האישית, וזה כל אחד יחשוב לעצמו, היא מגיעה, לא הייתי צריך להגיע לחרדה בשביל זה, אוקיי? הייתי להפך, הייתי צריך להירגע לתוך... אני גם לא הרגשתי שזה מצמצם לי את החוויה. אני חושב שחרדה היא לא נוראית, ואפשר ללמוד ממנה הרבה, אבל אני חושב שהאחריות שלנו היא לצמצם אותה כמה שנים. תודה. אפשר לשאול? בטח. כן, מה דעתך בהקשר של טריפים קשים, שאני רואה ובייחוד לטריפ מתמשך, שזה כאילו הטריפ הקשה המקורי, זה אירוע טראומטי. אז מה דעתך כדי להתמודד עם הטראומה הזאת של הטריפ הקשה, מה דעתך על שילוב עם אמפתוגנים? לא בו זמנית, אבל או לקראת או אחרי. זאת אומרת, אני מבחינת התנסות אישית מכירה רק שילוב שקודם יש אמפתוגן, ואחרי נגיד יום יש טריפ פסיכדלי קלאסי, ואז כאילו כבר כל הסטינג, כאילו כל המיינדסט הוא כבר יותר חיובי, אפשר להגיד, או יותר מתמודד, או אחרי אם כבר קרה מה שקרה והיה טריפ גרוע. אולי אפשר, כמו שמתמודדים, משתמשים ב-MDMA למשל לטיפול בטראומות, בפוסט טראומות, אפשר להשתמש בזה כדי לאבד בשביל האינטגרציה של הטריפ השלילי. אוקיי, קודם כל זו שאלה מאוד מאוד חכמה בעיניי.
כי היא לוקחת אותנו למקום של להתחיל לסווג טריפים בהתאם לחומר ספציפי. אני אגיד רגע, בוא נשים את השאלה של האם פתוגנים בצד, שניונת, אני אחזור לזה עוד רגע. טריפ קשה מתמשך, לפי דעתי הטיפול הוא כמו טיפול סטנדרטי ל-PTSD, אוקיי? עיצוב המערכת האוטונומית, רגולציה, אוקיי? ואחרי זה הליכה מאוד מאוד איטית, אוקיי? אחרי שמערכת החיים יציבה, מאוד מאוד איטית ללחזור לחוויה הטראומטית ולהפיק ממנה סיפור חדש בצורה נרטיבית, אוקיי? זה, אני שם רגע את זה בצד. השאלה אם אני יכול לשלב MDMA, אני יודע שזה מאוד מאוד פופולרי, אוקיי? לא סתם אני מניח שאת שואלת את זה. אני יודע שיש מחקר אחד שבדק את השילוב של LSD עם MDMA והתוצאות היו נהדרות, שבסוף הטריפ הם נתנו MDMA על מנת לתת איזושהי תחושה של סיום טריפ בצורה של אמפתיה ואהבה. כחוקר בתחום אני מהסס לבוא ולהגיד לך בוא נעשה את זה, זה דבר טוב, כי אני חייב להישאר נאמן לתוצאות האמפיריות, ומחקר אחד לא מספיק לי בדרך כלל. יש נתונים שמצביעים על אפשרות, אבל זה טעון עוד ברור. כן. אני חושב שכן, כי אנחנו עדיין לא בטוחים לגמרי על שאלות, למשל, אני סתם אתן לך שאלה, העניין ש-MDMA כולל, אנחנו מקריבים איזשהו, יש עניין של, למשל של להכניס, למשל ברגע שדופמין עולה בצורה מאוד מאוד אגרסיבית, לפעמים אנחנו יכולים להכניס פרולקטין למערכת. פרולקטין הוא הורמון שיש לו השפעה מאוד מאוד רחבה, אוקיי? ויכולה למשל לעשות אינטראקציה עם האלמנטים הספציפיים של ה-LSD, במיוחד בקשר של LSD וההשפעה שלו על רצפטורים של דופמין. סורי, אני נותן רק כזה דוגמה מאוד מאוד ספציפית, כדי לבוא ולהגיד שאנחנו עדיין לא במקום שאנחנו יכולים לעשות אנליזה בטוחה מספיק לאינטראקציות הנוספות. אני מאוד רואה את הרצפטור. אולי הוא אותו בינתיים? רגע, סורי, נכנסו לי באמצע, אני לא בדיוק סגור. מה שאני אומר זה שאני לגמרי רואה את הרציונל, אוקיי? וכחוקר מאוד מאוד מעניין אותי להמשיך, והייתי רוצה שיהיה עוד מחקרים כאלה, כי על הנייר זה נשמע לי יופי של דרך, אמיתית. אבל כחוקר אני עדיין לא יכול לשים את הז'יטונים שלי על זה. שאלה? אהלן, מה העניינים? מה זה, יש לך שם, איזה יופי. מה זה, איזה כיף. זה רק אני שלא טוב או שזה כולכם? אני לא שמעתי, אם אפשר שוב? זה אני שלא שומע אותך טוב או שכולם לא שומעים אותך טוב? אני לא יודע, אני צריך שכולם יענו בשביל לדעת. אבל אני מקווה ש... לא שומעים טוב. אני דווקא שומעת. אוקיי, בוא ננסה. אוקיי, אני אשמח לכמה טיפים על איך להוביל בעצם טריפ לטיפול. זאת אומרת, רוב התובנות שהיו לי במהלך החיים טריפים הם בעצם מתנות שקיבלתי על הדרך מהחוויה. שאלה שלי היא איך בעצם לבוא עם בקשה לטריפ ולקבל ממנה איזושהי תשובה. אוקיי, קודם כל אני מאוד מקווה שמה שאנחנו מדברים עליו זה מתי שאתה מלווה אנשים בסיטואציה קלינית מחקרית מבוסתת עם אישור FDA וכולי וכולי וכולי. עכשיו שאמרתי את זה אני יכול לספר לך שאצלנו במחקרים בשלב ההכנה אנחנו באמת עובדים עם כוונות. למה הכוונה? אנחנו ממש מבקשים מהנבדקים שישתפו אותנו או שיחשבו לעומק במה הם מאחלים לעצמם, באיזה נושאים, ופה שים לב למה שאני אומר, אנחנו לא מבקשים מה אתם רוצים שיקרה בסוף הטריפ, אנחנו מבקשים איזה נושאים אתם רוצים שיעלו עוד שאלות לגביהם, כי מה שאנחנו כן יודעים שאחרי החוויה הפסיכדלית אנחנו נכנסים לאיזשהו מימד של הטלת ספק באמונות הקיימות, אז הכוונה אנחנו מעצבים אותה לאיך איזה נושאים חשובים לך או לך בחייך שהיית רוצה שמה להכניס גמישות, להטיל ספק, לחשוב עליהם בצורה אחרת, אוקיי? לא אני רוצה, סתם, המקבילה
הפחות טובה בעיניי זה אני רוצה בסוף הטריפ להרגיש יותר חיבור לאח שלי, whatever, אוקיי? אני חושב שזו כוונה מאוד מאוד מצומצמת שיכולה להיות מתורגמת לאכזבה. אני חושב שניסוח יותר נכון של הכוונה זה אני רוצה בזמן החוויה הפסיכדלית לקבל או להטיל ספק במערך האמונות שלי על מערכת היחסים שלי עם אח שלי, ואז אנחנו כבר בקטגוריה הרבה יותר רחבה, אנחנו יכולים ליצור קשרים אסוציאטיביים בשלב האינטגרציה בצורה הרבה יותר אפשרית, okay? אנחנו יכולים להכניס חשיבה סימבולית כאן, אנחנו יכולים להכניס הרבה מאוד מימדים טיפוליים שבכוונה מאוד מאוד ספציפית אנחנו יכולים לפספס. אז הייתי שם דגש על הניסוח של מהי כוונה, והעובדה שאנחנו נכנסים לשלב אחרי הטריפ באינטגרציה זה שלב של שאלת שאלות, אנחנו בממלכה של שאלת שאלות ולא בממלכה של מציאת תשובות, ויש לזה ערך ענק בעיניי. תודה רבה. בכיף. יש פה שאלה בצ'אט של מישהי שלא מצליחה לפתוח את זה, אולי אני אקריא אותה. כשיש במשפחה אדם שחולה במאניה דיפרסיה, האם יש סכנה להתפתחות של המחלה למי מהמשפחה שיחליט לקחת פסיכדלים? כן. התשובה על הנייר כן, אבל בוא רגע נחשוב על מי מבין המשפחה. אנחנו למחקרים לא מקבלים אנשים מהמעגל הראשון, כלומר אותו בן אדם הוא או אבא, אמא, אח, אחות או ילדים, זאת אומרת המעגל הקרוב. אנחנו כן מקבלים למחקרים אנשים למשל שדוד של אבא, אוקיי? או סבא, אוקיי? אנחנו גם נזרים שם, אוקיי? למרות שיש יותר ויותר מחקרים שעדיין מראים שאפילו שיש הסיכוי לחוויה פסיכוטית הוא יחסית נמוך, אנחנו לא במקום שאנחנו לוקחים צ'אנס, ואם זה במעגל הראשון או הבן אדם עבר התקף פסיכוטי בעצמו, אנחנו לא מקבלים למחקרים, ואני אומר את זה ממש לצערי, כי יכול להיות שהאוכלוסייה שהכי צריכה את זה זה אנשים שדווקא עברו חוויה פסיכוטית קשה. אבל אני די יכול לבוא ולהגיד באיזושהי שמחה מסוימת שעולם המחקר כן מתביית על השאלה הזאת, ואנחנו לומדים יותר ויותר מיום ליום, חושבים על הדרכים השונות שבהם ניתן להעניק חוויה פסיכדלית לאנשים שכן יש להם ברקע המשפחתי אנשים עם מאניה דיפרסיה למשל, אוקיי? אז קצת יותר סבלנות, ואני מניח שהמדע לא יאחר היום שאנחנו נדע יותר על זה, אבל כרגע זה לא המקום לקחת סיכונים. יש? כן, סליחה, התנתק לי הגז, לא שמעתי את המשפט האחרון. רק לשאול אם יש עוד שאלות, אם אנשים רוצים, ואם יש שאלות שעולות אחרי זה, תיצרו איתי קשר באינסטגרם ואני עונה להכל, ואני מאוד אשמח להיות בקשר עם כל מי שרוצה. שלחתי לינק ישיר לאינסטגרם של איתמר. איתמר, תודה רבה רבה, הייתה הרצאה באמת סופר מעניינת, החכמתי המון, אני בטוחה שכולנו, ותודה לכולם שהצטרפו. תודה רבה לכולם, היה ממש כיף. תודה רבה, זה היה מרתק ועשוי. תודה רבה, רבה, רבה. תודה, איתמר.